חושבת שאנחנו צריכים ליצור מאגר של כמה שיותר תבניות טבעיות שזיהינו ואנחנו יכולים לעבוד איתן. מה שאנחנו למדנו בקורס, זה למדנו על 6 תבניות בסיסיות, ואחר כך למדנו יישומים של התבניות האלה באדמה, באקלים, במים, נכון? זה מה שעשינו כל הדרך. אני רוצה רק להאיר את הזווית ראייה לעוד נקודה, ולהראות שבעצם כל היהדות מלאה בתבניות. לא 6 תבניות ולא 5 תבניות, אלא עשרות תבניות. ובעצם התבניות האלה מוצפנות, כמו שכל תרבויות האדמה עושות, בתוך חוויה, טקס, סיפור, מלאכה. למדנו את זה, ראינו שזה הדרך להעברת ידע לא לינארי, נכון? אנחנו בעצם עם של מספרי סיפורים. יש לנו שירים, ויש לנו סיפורים מאוד עתיקים, יש לנו טקסים מאוד עתיקים, 3,000 ומשהו שנה, שאנחנו ממשיכים לקיים אותם, והטקסים האלה הם בעצם מקדדים איזשהו ידע תבניתי. ראינו שהידע התבניתי נועד לקיים את החיים. ואנחנו רואים תופעה מדהימה, העם שלנו ממשיך לשרוד למרות הכל, פשוט פלא. אנחנו ממשיכים לשרוד ולהתקיים, ומסתבר אחת הסיבות שבגללה זה קורה, זה שאנחנו מצייתים לידע התבניתי שאנחנו מעבירים מדור לדור. אנחנו משמרים אותו ומקיימים אותו. עכשיו, הידע הזה בא לידי ביטוי בכל מיני דברים, אני לא אכנס כרגע לכולם, אבל מספיק אם נגיד עכשיו עוד מעט פסח, אז נגיד שכשאני אומרת 1 אלוקינו, 2 לוחות הברית, 3 אבות, 4 אמהות, 5 חומשי תורה, 6 ספרי משנה וכן הלאה, אני בעצם מתייחסת לתבנית, תבנית של 1, תבנית של 2. 2 זה לא רק 2 לוחות הברית, זה עוד הרבה דברים אחרים שהם 2 בעולם. הם מופיעים בתורה בדרכים שונות בכל מיני וריאציות. כשאני אומרת 3 אבות או 4 אמהות, אני לא מתכוונת רק לאבותינו הקדושים, אני מתייחסת לתבנית שטבועה בטבע, כי כל התבניות האלה, 3, 4, 5 שהזכרתי הרגע, ואחרות, רבות אחרות, 12 עלי השושן וכן הלאה, כל התבניות האלה הן בעצם תבניות שהועברו מאב לבן, והן משמרות ידע מעשי של איך לקיים את החיים. אמרנו שתבניות זה בעצם, זה העניין שלהם, קיום החיים, קיום העולם. וזה העבודה שלנו, ללמוד אותם. אספר לכם סיפור קטן אישי שלפני בערך, לא יודעת, 10-15 שנה, היה פה דייב קלארק, מורה שבא לארץ ללמד, הייתי המורה היחידה, וללמד לבד זה כבר היה קשה, אז יובל צוקרמן הביא אותו, ובסוף הקורס שלו, שהוא לימד על תבניות, שאולי סיפרתי לכם את זה, בסוף הקורס שהוא דיבר לימד על תבניות, הוא שאל אותנו, ומה התבנית של העם שלכם? איזה תבניות יש לכם, כן. הרגשתי נבוכה מאוד, לפני שחזרתי בתשובה, והייתי נבוכה מאוד, וכולנו היינו נבוכים מאוד, אנחנו בכלל לא יודעים על מה מדובר. אז אני חושבת שמה שאני אלמד עכשיו, אולי ייתן נגיעה קטנה למה גיליתי, אחרי שהייתי כל כך נבוכה שאני לא יודעת שום דבר, פתאום גיליתי שיש לי פה אינפורמציה תבניתית שהיא סופר מקבילה ומשתלבת עם הפרמקלצ'ר בצורה הכי יפה שיש. ואת זה אני רוצה לספר לכם. אבל מה שחשוב לי לומר, שכל אחת מהתבניות האלה יש לה בסיס בעולם הבריאה. זאת אומרת שבדיוק כמו שאני רואה אותה בטבע, גם פקיסטני שיושב אי שם רואה וחווה אותה בדיוק כמוני באותה מידה. הוא לא צריך לדעת יהדות, הוא לא צריך לדעת שיש 7 ימי משתה ו7 רקיעים, הוא פשוט דברים שכולנו רואים אותם בטבע, ומתוך זה יש אחר כך את התוספת של הטקסים היהודיים שמשמרים את התבנית המסוימת של השבע. אבל בעצם השבע הזה נמצא בטבע, הוא חוק טבע. תבנית אמרנו זה חוק טבע, הוא מנגנון שמקיים את העולם בתוך הטבע, הוא חוק שחוזר על עצמו בבריאה. אז איפה יש 7 בטבע? 7 ימים בשבוע. איפה 7 ימים באים בשבוע? איפה 7 ימים מופיעים בשבוע? איך יודעים? למה? כן, לא לסיפור בראשית. אמרתי שגם הפקיסטני הזה צריך לדעת על זה. איך יודעים ששבוע זה מהטבע ולא המצאה אנושית? כי כולם נוהגים ככה. למה? למה כל העולם נוהגים ככה? כי? מתקרבת? שמש וירח? כי? מה בירח? זה החלוקה, זה החודש. חודש, בדיוק. ירח, המעגל של החודש זה בין 28 ל-30 ומשהו ימים, אבל בטבע הדקות האלה שאנחנו מונים בשעון שלנו עם הסטופר לא עובדים. שם יש את הבערך הזה שהוא מדויק הרבה יותר מהכל. אז החודש הוא בעצם חלוקה ל4 בין 4 מצבי הירח, ולכן שבוע הוא דבר מהטבע, הוא לא המצאה אנושית. יש לנו את הירח המלא באמצע החודש בט"ו,
כן? ויש לנו את הירח שנעלם לגמרי, המכוסה, ויש לנו באמצע חצי ירח לכיוון הזה, אם נוסיף לו צ'ופצ'יק קטן זה יהיה ג' וזה יהיה גורע, זאת אומרת הירח הולך וקטן, הולך וגורע, וירח לכיוון הזה, אם נוסיף לו צ'ופצ'יק קטן, לכיוון הזה זה יהיה זין, הוא הולך וזורח. אנחנו בעצם רואים שיש 4 מצבים של הירח, ובין מצב למצב, בין 4 המצבים האלה, יש כל פעם שבוע. אז שבוע זה מהטבע, ויש עוד הרבה דברים בטבע שהם 7, יש 7 צבעים בקשת, וזה אוניברסלי, ויש 7 צלילים, נכון שיש בין לבין הצלילים כל מיני, וכל תרבות מנגנת את הבין לבין של הצלילים שלה, אבל זה עדיין אותם 7 צלילים, הדורמי, כן? ויש לנו כל 7 שנים, כל תאי הגוף שלנו מתחלפים, כל תאי הגוף מתחדשים, זאת אומרת כל 7 שנים אתם חדשות. בכל זאת חישוב בני כמה אתם, ומתי, מגיל 0, גיל 7, גיל 14, וכן הלאה, כל תאי הגוף מתחלפים. ממתי שנולדת? ממתי שנולדת, כל 7 שנים. אבל בעצם לא רק בגוף של האדם, אלא גם בגוף של החיה, וגם בגוף של העץ, וגם בגוף של הגאיה. אבל אם כבר חיפשנו 7 בטבע, אז יש עוד 7 בטבע שלא הזכרנו אותו, ולפי דעתי זה הפורום המתאים להעלות אותו. שהוא מבוסס בדיוק על המחזור של הלבנה, וזה 7 בגוף האישה. שגם כן בגוף האישה יש 4 פעמים 7, שהיום נשים יהודיות יודעות לספור 2 מהשביעיות האלה, 7 ימי נקייה מה שקוראים, ואומרים לנו שכשחרב בית המקדש, נשים יהודיות שכחו עם החורבן מיד, השתכח מליבם 2 ספירות אחרות, ושאנחנו נזכר בהם רק לעתיד לבוא כשהמשיח יבוא. מה זה אומר? אני לא יודעת להגיד לכם מה זה אומר. אני רק אומרת לכם שזה כתוב. זאת אומרת, מה זה אומר? בפשטות למה שלהבנתי עכשיו בלי לדעת מה זה אומר, זה שיש משהו בגוף האישה שקורה 4 פעמים בחודש והוא מסונכרן עם הירח. הוא קורה בזמן שהירח משנה את הצורה שלו. אז פעמיים אנחנו יכולים לראות את זה, זה דברים מאוד גלויים, כן? שושנה אדומה ראיתי, ופעמיים אנחנו לא יכולים לדעת מה זה. המחזור והביט יכול לקרות. והגוף של הבריאה, זאת אומרת, גם בבריאה יש איזשהו מנגנון שכל 7 שנים יש התחדשות של התאים. כן, בבריאה, התחדשות של המרידיאנים, של כל הזרימה של הגוף הזה שקוראים לו אדמה. עכשיו באים בפרמקלצ'ר ואומרים לנו שגם האדמה, זאת אומרת שאם אנחנו עושים נכון את 6 שנות המעשה, את 6 שנות התכנון הראשונות, את ההשתדלות הנכונה שלנו, אז בשנה השביעית אנחנו אמורים להגיע למערכת שהיא פועלת כך מעצמה, בשפע אידיאלי, ושם אנחנו בעצם שואפים. עכשיו מה שחשוב לי לומר, שכל הדברים האלה הם דברים שבאמת אנחנו רואים בטבע ומכירים אותם בכל העולם, ובעצם בא הרש"ר הירש ואומר לנו שהתפקיד של עם ישראל בעולם זה לבטא את החוקים האלה בטקסים שלו. ובעצם כל הטקסים שלנו חוגגים את התבניות האלה וחוזרים ומראים אותם, ותבנית זה דבר שחוזר ונשנה, אז התבניות והטקסים שלנו בעצם מראים את הטקסים האלה, מגלמים את מציאותם בעולם, חוגגים את 7 של העולם, או חוגגים את 3 של העולם, או את 2 של העולם, כל חג וענייניו, כל טקס וענייניו. ובאמת אז אנחנו פתאום רואים שביהדות יש לנו המון עניינים עם 7, המון עניינים עם 7. יש לנו עניין של שבת, יש לנו עניין של שמיטה, 1 ל7 שנים, יש לנו עניין של יובל, שזה 7 כפול 7, שנת ה-50, נכון? ויש לנו את האלף השביעי, שעכשיו אנחנו עומדים בפתחו, שהאלף השביעי זה בעצם 1000 העולם, שבת העולם, 7 של העולם, שבעצם הוא זמן הגאולה נחשב, כן? זמן של משיח, שבו העולם יחזור למקורו, הדברים יחזרו לטבעם, וזה גם כן נקרא 7. ויש לנו גם סליחה? אנחנו עכשיו בפתחות של האלף השביעי של העולם, מאז בריאת העולם, למנייננו. כבר התחלנו אותו? כן. השביעי לא התחלנו. בערב, לא התחלנו אותו, אנחנו בערב שלו, זאת אומרת ערב שבת. ערב שבת העולם. אנחנו רואים עוד שביעיות שלנו, למשל, חודש ניסן, הוא גם כן החודש הראשון של השנה, אבל אם מתחילים לספור את זה מראש השנה, אז ניסן הוא גם כן חודש השביעי. אנחנו רואים שחודש ניסן זה חודש האביב, חודש ההתחדשות, ועם ישראל נולד בחודש ניסן, זאת אומרת, יש לעם ישראל, היום הולדת שלו היא בחודש השביעי של השנה. אז כן. אומרים שחודש ניסן הוא החודש הראשון בעצם, לא? אז אמרתי, יש 4 ראשי שנה, לא ניכנס לזה כרגע, אבל יש 4 ראשי שנה בעם ישראל, כל ראש שנה מוקדש למשהו אחר. יש ראש שנה של האילנות, ויש ראש שנה של השמיטות, ויש ראש שנה לכל עניין. לא ניכנס לזה כרגע, בסדר? אז אם מתחילים לספור מתשרי, אז ניסן הוא החודש השביעי. ואם מתחילים לספור מניסן, אז ניסן הוא החודש הראשון. ועוד הרבה שביעות אחרות. פה כבר זרקו 7 ברכות.
מה זה? ספירת העומר. ספירת העומר זה מצוין. בין פסח לשבועות, זה עניין שלם. סופרים שוב פעם 7 שבועות, שהשבעה שבועות האלה הם שבועות שנועדו לפורענות. קורים הרבה דברים בטבע, אנחנו בדיוק מוכים בחמסינים בטבע בזמן הזה, ואנחנו סופרים את המידות שלנו. בסדר? אז זה מופיע בהמון מקומות. 7, 7, 7, איפה לא תסתכלו ביהדות, יש 7. אבל העניין שלנו היום, אני רוצה שנסתכל על העניין של השמיטה. ובעצם אנחנו נסתכל על השמיטה, אנחנו נראה שהשמיטה, או השבת בעצם, השבת היא בעצם זעיר אנפין קטנה של עניין השמיטה. אם אנחנו רוצים להסתכל על השמיטה זה קצת קשה, כי זה להסתכל מעכשיו לעוד 7 שנים. אנחנו רגע סיימנו קורס פרמקלצ'ר. קורס פרמקלצ'ר אומר לכם שבעוד 7 שנים אתם צריכים לתכנן מערכת שהיא מחזיקה את עצמה, סופר פרודוקטיבית. אתם יודעות כבר איך עושים את זה? מי יכולה לתכנן לעוד 7 שנים? אל תגידי לי שאני כזאת נורא גרועה. מה? מתכננים בשבילנו, בדיוק. כן, התחלנו לתכנן. בשאיפה. בשאיפה. אוקיי, ממש לא, אולי לא, את אומרת ממש לא, כי מי יכול לדעת מה יקרה בעוד 7 שנים? אז כן באינסטינקט, אני מתחברת לממש לא הזה. זאת אומרת, נכון, למדנו את כל הכלים, אני יכולה עכשיו, יש לי איזה קצה חוט להתחיל למשוך ממנו, קצת למדתי על מים, קצת למדתי על אקלים, קצת למדתי על צמחים, אני מבינה איך אני יכולה להתחיל לתכנן איזשהו דבר. זה מצד אחד. נכון, קיבלתי איזו תוכנית, אבל אנחנו יודעים שבני אדם מתכננים, והקדוש ברוך הוא יש תוכניות אחרות. אז זה קצת מורכב לתכנן, כי אני לא יודעת מה יהיה מחר בבוקר. איך אני אתכנן לעוד 7 שנים? זה קצת גדול עליי. ומצד שני אנחנו תכף נראה שאולי זה מה שאנחנו בכל זאת נצטרך לעשות. לא יהיה לנו ברירה, אנחנו בכל זאת נצטרך לעשות השתדלות לתכנן לעוד 7 שנים. ולהראות שבעצם הדברים האלה שלמדנו בפרמקלצ'ר זה לא אוטופיה, אלא כלים אמיתיים שאפשר להשתמש בהם כדי להגיע מוכנים, לחשוב חשיבה לטווח רחוק, לתכנן לעוד 7 שנים. כי יש פה עניין עם השבע, זה כבר הבנו, יש פה משהו עם השבע הזה שאנחנו אמורים כבני אדם להסתנכרן איתו, לפעול ולשתף פעולה יחד איתו. אז בגלל שזה כל כך קשה להסתכל לעוד 7 שנים, אז אומר לנו הרמב"ם, תראו, שמיטה, קורא לה גם שבת הארץ. אז בואו נסתכל על השמיטה בקטן. אל תנסו לחשוב על שמיטה, זה גדול, זה רחוק. זה עוד 7 שנים. תנסו לחשוב קודם כל על 7 ימים קדימה. אתם מסוגלים לזה? שבת, זה שבת הארץ. בואו נסתכל רק על השבת. נלמד מהשבת מה אנחנו יכולים ללמוד על העניין הזה. ואנחנו רואים בשבת שבאמת כולם אומרים לנו שהשבת היא אמצע השבוע. היא לא סוף השבוע, כמו שבטעות אומרים סוף שבוע נעים, לא. אמצע שבוע נעים. שבת היא אמצע השבוע, למה? כי קודם כל בעברית, כששואלים אותך איזה יום היום, אתה צריך להגיד יום ראשון? לא. ראשון בשבת, שני בשבת, שלישי בשבת. ככה אומרים בעברית אמיתית של שי עגנון, כן? ככה עונים. בעצם החיים סובבים סביב השבת. ואומרים לנו ששלושת הימים הראשונים של השבוע נהנים מהשבת שעברה, ושלושת הימים הבאים נהנים מהשבת שעומדת לבוא. כשאנחנו מסתכלים על השבע בכיוונים, בעולם, בבריאה, בחלל, אנחנו רואים שיש 7 כיוונים. יש קדימה, אחורה, ימינה, שמאלה, למעלה, למטה. זה 6 כיוונים, כמו 6 ימי המעשה. והכיוון השביעי איפה? בפנים. בפנים, הוא האמצע. זאת אומרת שבעצם השבוע שלנו אמור לינוק מהאמצע, מהלב, שהוא השבע הזה, הלב הפועם של המערכת. כמו שאומרים בפרמקלצ'ר שצריך שביעית מהמערכת שתהיה בר, אז השבת זה מין הבר של המערכת, החלק הפנימי של המערכת שמשם אנחנו אמורים לינוק. ואומרים לי, את רוצה להגיע מוכנה לשבת? את רוצה להתכונן לקראת? אנחנו בסוף קורס תכנון. את רוצה להתכונן לקראת? את רוצה לתכנן? אז כדי להיות מתכננת טובה, את צריכה להסתכל קדימה. בואי תנסי להסתכל קדימה ולתכנן לשבת הבאה. זה אומר שאיך שיוצאת השבת הקודמת, עכשיו מוצאי שבת, אני מיד מתחילה להכין משהו קטן לקראת השבת הבאה, כדי שביום שישי בבוקר אני אסיים את ההכנות ב10 בבוקר ואני אוכל ללכת לטייל עם הילדים. אמן. בלי לחץ, בלי שיעופו עופות באוויר, בלי שניכנס להיסטריה, שכחתי את זה, לא חיבסתי את החולצה, נכון? זה בתקווה, בהתכוונות שלנו, אנחנו היינו רוצים להיות כאלה, נכון? כמו שאת אומרת, להיות מתכננים. אז בואו נלמד קודם כל לתכנן שבוע. ומי שמתחיל להתכונן לקראת שבת, מתחיל לגלות בתוכו אחרי כמה שנים שהוא שומר שבת, מיומנויות בסיסיות של פשוט תכנון. למדתי לתכנן. למה? כי אני צריכה להגיע מוכנה. אז במוצאי שבת אני מנקה את הפינה של הנרות, מכינה פתילות. ביום ראשון אני מחפשת את הכביסה הלבנה. ביום שני אני מכינה כמה דברים, שמה בפריזר. יום שלישי אני הולכת קונה משהו. יום רביעי, כן, וככה. ביום שישי אני מוכנה, רגועה, אין לחץ. אבל אם אני מתחילה לתכנן ביום שישי בבוקר, זה מאוחר מדי. יום שישי בבוקר זה לא הזמן להתכונן לשבת. אותו דבר, יום שישי בבוקר, השנה השישית, זה לא זמן להתחיל להתכונן לשמיטה. אם אני רוצה להגיע לשמיטה בשיא השפע, ושבע ושפע זה אותן מילים,
אז אני אהיה חייבת, אם אני רוצה להגיע וזה תכלית הפרמקלצ'ר, תכלית הפרמקלצ'ר זה בעצם לייצר מערכות של שפע. אז אם אני רוצה להגיע לשפע בשפע, אני חייבת להתחיל לתכנן בזמן, ואם לא, זה מאוחר מדי. אם לא חשבתי על זה מספיק זמן, אם לא לקחתי את הראייה לטווח רחוק הזה, מספיק זמן קדימה. אז זה בעצם המהלך של השבת, כן? משבע לשבע, משבת לשבת. בכלל, העולם לא מעניין אותי, מעניין אותי רק השבת. אני רק מתכוננת לשבת, בכלל לא מעניין אותי ראשון, שני, שלישי. מעניין אותי רק ההליכה לקראת השבת. למה? כי השבת, כתוב ככה, זה תכלית העולם. כל העולם נברא בשביל שבת. עכשיו, שוב, אני מזכירה שאנחנו מדברים בשפה של סמלים, השפה היהודית שפה של סמלים. אנחנו צריכים להבין למה המשמעות, למה אנחנו מתכוונים שאנחנו רואים. גם למישהו שלא שומר שבת עדיין, צריך להבין מה המשמעות של הדבר הזה. למה בכלל אומרים שהעולם נברא בשביל שבת? זה נאמר בלך דודי, כן? איך זה נאמר שמה? סוף מעשה במחשבה תחילה. לגן עדן בפתח הבית, קראתי בזמן שכתבתי אותו, קראו לו סוף מעשה במחשבה תחילה לספר הזה. רק ברגע האחרון אמרתי, מי יקנה ספר עם כזה שם כבד? אז שיניתי לו את השם. אבל באמת, זה השם של הספר, סוף מעשה במחשבה תחילה, וזה נכתב על השבת. זאת אומרת, העניין של שבת זה שכל 1,000 הדברים שנבראו בעולם, בכל 6 ימי הבריאה, בין אם זה רמסים, או אדמה, או מים, או אנחנו, או היפופוטמים, לא משנה מה, הכל נברא לתכלית אחת, לתכלית השבת. מה זה שבת? בפשטות, שלוף. מה זה שבת? גם לחילוני, גם לדתי, לא משנה. שבת, מנוחה. אבל זה לא רק זה נופש, וזה בא מנפש. נופש, חיבור לנפש, עצירה של הזמן, הרפייה, שמיטה, כן? עצירה, מנוחה. אני בשפה של פרמקלצ'ר מעיזה וקוראת לזה אי התערבות. שבת זה מצב של אי התערבות. וגם כן, היעדר, זאת אומרת, אי התערבות. למדנו בפרמקלצ'ר את סולם ההתערבות. ראינו שככל שאנחנו מתערבים יותר בבריאה, ככה היא נעשית יותר תלותית בנו, ואנחנו מתכנני פרמקלצ'ר צריכים ללמוד כמה שפחות להתערב בבריאה. אז העבודה שלנו היא בעצם ללמוד אי התערבות. והשבת מלמדת אותי את זה. מה, העולם יכול בלי טליה שניידר? לא יכול להיות. אני כל הזמן כותבת והולכת וחוזרת ועושה, או כל אחת מאיתנו, כן? העולם יכול בלי בתיה, העולם יכול בלי גלית, העולם יכול בלי, כן, יעל, או כל עטרה, או כל אחת מאיתנו. לא יכול בלעדינו, אנחנו, ופתאום לוקחים לך את הכל, ואומרים לך שבי בשקט. אני זוכרת את עצמי מטפסת על הקירות, מוצאי שבת בלילה בורח מהבית, רק לא מהקיטור של השתגעתי כבר. תן לי לגנן, תן לי לכתוב, תן לי לעשות משהו, אני משתגעת, לא יכולה. אני חושבת שזה מפגש מאוד אינטימי של האדם עם עצמו. ממש, וזה ויהי נפש, זה לא ויהי נפש וירגע, ויפגש עם הנפש שלו. אימא'לה, אנחנו פה לבד, רק את ואני. מה עושים? אז זה מלמד אותי כבר 2 מיומנויות. אחד זה לא כוחי ועוצם ידי. ממש ככה. זאת אומרת, ההרפאיה הזאת, ההבנה הזאת שיש מישהו אחר שמנהל את העולם, והמישהו הזה זה במקרה לא אני, למרות שאני עברתי קורס תכנון פרמקלצ'ר ואני כבר מתכננת מעולה ואני חייבת לתכנן את העולם יותר טוב מהשם, בטח אני יכולה. אבל זה לא אני. והדבר השני זה ההתכוננות לקראת. מה שמדהים זה שזאת חוויה, ואמרנו שידע תבניתי מועבר בחוויה. אתה יכול לקרוא 1000 ספרים על שבת והתכוננות לשבת, אבל אם לא תחווה את זה במשך כמה שנים, תבטל את עצמך על הדבר הזה, אתה לא תהיה שמה. אי אפשר להתכונן לשבת תיאורטית, זה דבר שאתה חווה, ואתה שם או שאתה לא שם. אנחנו יכולים לראות גם סתם על בסיס מאוד מאוד פשטני, ששבת זה מהלך מאוד מאוד אקולוגי. יש פה עם שלם שעוצר את החיים, אין את זה בשום מקום בעולם, עוצר את החיים לגמרי. אני יודעת שבהודו, כשגרתי שם, אין שבת. זאת אומרת, עובדים כל השבוע. אין דבר כזה יום עצירה. כן, זה מאוד הפתיע אותי, וזה הפתיע אותם שזה הפתיע אותי. אבל ברור להם שהולכים כל יום הולכים לעבודה. אין להם יום עצירה במזרח, זאת אומרת. אז זה מאוד מפתיע, אבל לנו יש איזשהו מין יום כזה שהוא יותר פנימה. אז יש פה איזה מהלך של יום שלם שכולנו, הכל נעצר, אנשים לא נוסעים במכוניות, אנשים לא קונים שום דבר, אפילו תרבות הקניות שהפכה להיות המרכז הבסיסי של כל העולם, לקנות ולקנות ולקנות, הכל נעצר במשך יום שלם. זה דבר פלא. סתם יפה לומר את זה, כי באמת, אולי אחד הדברים שהיו במנהטן, אז עשו עניין מאוד גדול, ואני רואה שזה גם מתחיל לחלחל פה לשורותינו בארץ. עושים עניין מאוד מאוד גדול מהיום אחד ללא קניות שיש בעולם, יום ללא כרטיס אשראי, יום ללא פלאפון, יום ללא אוטו. אתם מכירים את הימים האלה? שהם כאילו מין ימים של חגיגות האקולוגיסטים העולמיים. וזה פעם בשנה זה, פעם בשנה זה. ולנו יש יום כזה פעם בשבוע, אז כבר אנחנו במצב לא רע בכלל. אנחנו פעם בשבוע לא קונים, פעם בשבוע לא.
זה יפה, יפה, לא רע בכלל. לא מדברים בפלאפון ולא גולשים באינטרנט, ובכלל לא בעולם הזה. זאת אומרת, מעין עולם הבא, מעין עולם הבא, ממש ככה. עכשיו אני רוצה לראות איך אנחנו יכולים להשתמש בזה לפרמקלצ'ר, כי אולי זה נשמע שאני מדברת פה ומנסה להחזיר מישהו בתשובה, אבל כידוע לכם אני לא מהמחזירים בתשובה, ואני לא מאמינה שזה אפשרי בכלל לעשות להחזיר מישהו בתשובה, אבל כן חשוב לי העניין להסביר איך אני משתמשת בתבנית הזאת, החווייתית, בטקס הזה, שהרגע סיפרתי, בתור מתכננת פרמקלצ'ר. איך זה יכול לעזור לי להבין את הדבר? ולמי שיש לו עוד איזשהו סלייס של התנגדות לדבר הזה, אני רק אגיד שאם עד עכשיו לא הייתי אומרת יהדות, אלא הייתי אומרת אינדיאנים, אז הכל היה מתיישב על דעתנו והיינו מאוד אוהבים את זה. זה מה שמזעזע. בסדר, אבל זה המציאות. יותר, אם הייתי מספר לכם שאינדיאנים עושים את זה, זה היה לנו יותר קל. אז עכשיו בואו נראה איך אנחנו יכולים להשתמש בזה לענייננו. לעניין הזה של השבע, לעניין של השמיטה. מה שאני בעצם רוצה להראות כאן מאחוריי, זה בעצם את כל מה שלמדנו לאורך הקורס. מה שמצויר כאן בעלי כותרת הצהובים מסביב, זה את כל המיומנויות פרמקלצ'ר שלמדנו לכל אורך הקורס. אבל אני רוצה להראות שהמיומנויות האלה הן לא המצאה של הזמן האחרון, אלא הן טבועות בעם שלנו מתמיד. התורה שימרה את כל המיומנויות האלה, והותרנו ללכת לאורם אפילו, ואנחנו פשוט איבדנו את זה כי לא היינו כאן הרבה מאוד זמן, איזה 2000 שנה בערך, רק חזרנו, 60 שנה זה כלום, ואנחנו נזכרים עכשיו לאט לאט במי אנחנו. אומר הרב טאו, אנחנו עם של חקלאים. כשהוא אומר חקלאים, הוא לא מתכוון שיהיה לכל אחד 1,000 דונם, אנחנו שבטים. לפני שנתחיל לעבור על המיומנויות האלה ולראות איפה הן שמורות בתוך התרבות שלנו, בטקסים והפולחנים שאנחנו מקיימים, ואיך הן קשורות למעגל של השבע והשפע, אז אני רוצה עוד מילה אחת לגבי פרמקלצ'ר. פרמקלצ'ר זה תכנון בר קיימא, שעובד עם תבניות שמקיימות את העולם, והגדרה נוספת לתכנון פרמקלצ'ר היא תכנון לקטסטרופה. תכנון למצבי קיצון, planning for catastrophe. בדיזיינר של ביל מוליסון כתוב שכל מורה פרמקלצ'ר צריך ללמד גם שיעור על תכנון לקטסטרופה. אני הרבה שנים ניסיתי ללמד תכנון לקטסטרופה כמו שלמדתי בחו"ל, וזה לא התיישב לי טוב, כי תכנון לקטסטרופה מדבר בעצם על התכוננות למצבי קיצון מראש, או התכוננות לקראת ה-worst case scenario, המקרה הגרוע ביותר האפשרי שאני רוצה להתכונן כלפיו. נכון, זה מזכיר לנו הרבה דברים, זה מזכיר לנו דברים מאוד מאוד בסיסיים, כמו למשל הבתי נייר ביפן, אזור שמוכה ברעידות אדמה, ואז בונים בתים מנייר, או היום כבר בונים בתים על קפיצים, כדי שאם הבית נופל עליך לא קרה כלום. אלה טכנולוגיות של הכנה למצבי קיצון, הכנה לקטסטרופה, או אזורים במזרח שמוקים בהוריקנים, ובונים בית עם גינת ירק נוספת בתוך סבך של במבוק, כדי שאנשים יוכלו לברוח לתוך סבך הבמבוק הזה במקרה של הוריקן, ויהיה להם שם את האוכל שלהם, את המזווה שלהם, את הגינה שלהם שמורה. וכן על דרך זה כל מיני דברים, או בטורקיה בנייה מבוץ, בשיטת קוב, מה שמקבל את המכה של הרעידה, והבית לא מתמוטט על יושביו. קוב זה קובבות. ניסיתי לחשוב מה הקטסטרופה שלנו, והקטסטרופה שלנו יכולה להיות כל מיני דברים. חיפשתי קרה, אזורים מסוימים שמוקים בקרה, אבל אחרי כמה שנים שהיה מכת קרה על הפפאיות של מישור החוף, אז הם עברו לגדל רימונים, כי הם הבינו שרימון זה יבול מקומי, ועשו לזה עדנה מחודשת להחייאת הרימון, ואז כבר הקרה הפכה להיות פחות מאיימת בארץ, נגיד ככה. בעיות אחרות אפשריות זה פשוט הבצורת. כשאנשים שמעו באנגליה, שלמדתי באנגליה, ש8 חודשים בשנה אין לנו גשם, הם שאלו אותי איך אתם חיים. אז בסופו של דבר מה שקורה זה שאנחנו רואים שבעצם בארץ ישראל אין כל כך קטסטרופות טבע. אנחנו לא מאוד סובלים מרעידות אדמה, ולא מאוד סובלים. היו, כן, אבל זה לא יפן, כן? נכון. בשנת 2000, שהיה את באג 2000, אז היה פה מישהו בבית נקופה לידינו שאגר מחסנים של שימורים. כי הוא חשב שהעולם הולך להיעצר, אז זה גם כן סוג של הכנה לקטסטרופה, אבל זה גם כן לא מתאים לי בדיוק. בסופו של דבר נראה לי שלי, כי באופן אישי, הקטסטרופה שאולי אני הכי חוויתי אותה, זה בתור ילדה שהיו עושים לנו תרגיל ירידה למקלטים. ואני ממש זוכרת את זה בתור פחד, זאת אומרת, אמרו לנו יומיים לפני, שלחו פתקים להורים, ואני כבר התרגשתי שעוד מעט תהיה תרגיל ירידה למקלטים, ואז המורה היה צפירה,
והמורה אמרה, זה רק בכאילו, לא להירגע, ואני אמרתי, זה רק בכאילו טל, זה רק בכאילו טל, אבל לא הרגשתי שזה בכאילו, נורא הפחיד אותי. ואז אמרו לנו להיצמד לקיר ולשים את הידיים על הזה ולרדת לאורך הזה, וישבנו במקלט שעתיים, ואני אמרתי, יואו, אימא'לה, זה נורא מפחיד. אבל אמרו לנו, זה רק בכאילו, בואו נשיר. אז אולי זה סוג של הקטסטרופה שלנו, במידה מסוימת, הירידה הזאת למקלטים. ואני רוצה להגיד שבעצם, לומר תכנון פרמקלצ'ר, תכנון בר קיימא, זה מקביל לגמרי ללומר תכנון למצבי קיצון, וזה מקביל לגמרי ללומר שמיטה. מה שהשמיטה בעצם עושה, המצווה של השמיטה, מה היא אומרת? שמיטה מהר סיני. מה היא אומרת? כל פעם שמגיעה השנה השביעית, אתם עכשיו מפסיקים לגדל אוכל, אתם עם של חקלאים, אני יודע שאתם עם של חקלאים, נתתי לכם המון חוקים חקלאיים, כי אתם עם של חקלאים, ולעתיד לבוא תחזרו להיות עם של חקלאים. אבל למרות שאתם עם של חקלאים, אחת ל7 שנים אתם מפסיקים לגדל אוכל ותסתדרו ממה שהספקתם לעשות. ומה עושים? ומה השאלה של עם ישראל בתורה ברגע שהוא נותן להם את המצווה הזאת? השאלה היא במילים אלה, מה נאכל? אם אתם זוכרות, אני אמרתי לאורך כל הקורס שפרמקלצ'ר זה בעצם עיסוק באוכל. אוכל לפני, אוכל אחרי, ואוכל אחרי. ומה אנחנו עושים איתו בכל המעגל התזונה המהמם הזה. בסדר? ועכשיו מה שאני רוצה להראות בעצם כאן, אני רוצה לעבור נקודה על מה שלמדנו בקורס, ובכל נקודה בעצם להראות את המהלך. שתי הנקודות הראשונות שרשומות כאן זה אחד, פנאי של לימוד השמיטה, סליחה, אני רוצה להסתכל פה. שתי הנקודות הראשונות שרשומות כאן שלמדנו בקורס, אחד זה שנת ההתבוננות, למדנו שבשנה הראשונה של הפרמקלצ'ר אנחנו רק מתבוננים, נכון? ולא מתחילים ישר לשתול את כל העצים ולחפור את כל המערכת, אלא קודם כל מתבוננים, לומדים את התבניות, ולמדנו שהתבוננות מלשון תבנית, אני מזהה את התבניות, מתוך זה מגיעות לי התובנות, ומתוך זה אני מתכננת. אחרי שעשיתי שנת התבוננות, אז אחר כך אני צריכה לעשות 6 שנים של השקעה התחלתית, שאז יש לי הרבה עבודה, אבל אחר כך אם עשיתי נכון את העבודה ומיקמתי נכון את המרכיבים, זה ביחס לזה באופן שכל אחד מהם מזין את המרכיבים האחרים, המערכת אמורה לפעול מעצמה, להזדבל מעצמה, לקבל את ההשקיה שלה מעצמה, ולי יש מעט מאוד עבודה. נשאר לי לשתול את הירקות פחות או יותר, כן? ובתוך זה נשאר לי מעט מאוד עמל, ואני יכולה ללכת לעזור לאנשים אחרים לעשות את שלהם. זה המהלך של הפרמקלצ'ר. ככה למדתי את זה באנגליה לפני 20 שנה, זאת אומרת, זה לגמרי מנותק הידע הזה שהרגע למדנו והזכרנו, מנותק לגמרי מהידע של 7 שדיברנו עליו ביהדות כרגע. אלא מה? בתור ישראלית זה קצת דגדג לי. אופס, רגע, זה מזכיר לי משהו. לא לימדו אותי בבית ספר, בבית ספר לא לימדו אותי כלום. מה זה יכול להיות? שמיטה. מזכיר שמיטה. לא יודעת מה זה אומר, שמיטה. טוב, מזכיר. עברתי על זה. לוקח זמן שאנחנו מתחילים לרדת את האסימון, אבל אנחנו רואים שזה מקביל. העניין של שנת ההתבוננות מקבילה למה שכתוב בתורה, שנה של פנאי ללימוד לחקלאים. שנת ה7 מיועדת לחקלאי לעצור את הכל וללמוד תורה. מה זה תורה? כמו שיש דיזיינר מנואל של ביל מוליסון, ששם כתוב את כל התבניות של הפרמקלצ'ר, יש גם דיזיינר מנואל של העולם, קוראים לזה תורה. שם מסוכמות כל סך התבניות האפשריות בעולם. כל התבניות האפשריות כתובות בתורה הזאת. כן? זה הדיזיינר מנואל של השם. הוא מסתכל בדיזיינר מנואל, כתוב, מסתכל בתורה וברא עלמא, הוא מסתכל בדיזיינר מנואל וברא את העולם שלו. אז אנחנו רואים שהשנה הזאת מוקדשת ללימוד של תבניות, להתבוננות, לתובנות. שנה של עצירה, כי אחרת החקלאי נעשה עבד. החקלאות של העידן החדש, המודרנית לכאורה, הפכה את החקלאים לחלקאים ועבדים. עבדים לאדמה שלהם. וגם מקודם כבר... וגם מקודם. אז סימן שיש משהו אחר. המשהו הזה הוא חידוש של הפרמקלצ'ר, או המשהו הזה הוא החקלאות היהודית המסורתית המקורית, שאנחנו ראינו אותה במערכות צ'יקן טרקטור, שבעצם כבר במשנה קראו להם דיור. כן? המשהו הזה בעצם זה החקלאות היהודית המסורתית שאבותינו קיימו כאן לפני 2000 שנה. ואנחנו חייבים לחזור ולהתחקות אחריהם. מי אם לא אנחנו? אז זה הדבר הראשון, שהשנה הראשונה מוקדשת להתבוננות. אבל, אז עולה שוב פעם השאלה מה נאכל. שוב פעם עולה הבעיות, מה נאכל. וכאן נמצא הסוד, ואני רוצה שתקשיבו לזה כי זה מדהים, ובגלל זה הספר שלי קוראים לו חללית השמיטה. איפה הוא החבר שלי הזה? הנה, חללית השמיטה, כן? שקוראים לו חללית השמיטה, הספירה מתחילה ב7. למה קוראים לו הספירה מתחילה ב7? כי בעצם זה כל העניין. כל העולם סופרים קדימה, כן? תרבות יוון, תרבות המערב, העולם, סופרים קדימה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. אני רוצה להשיג שם. עם ישראל סופר אחורנית.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ושוב 7. אנחנו חיים משבע לשבע, משבת לשבת. ראינו את זה הרגע על השבת. אנחנו אמורים גם לחיות משמיטה לשמיטה. מחזור החיים היהודי בארץ ישראל אמור ללכת במעגל של משבע לשבע, משמיטה לשמיטה. אנחנו שכחנו את זה, אבל אנחנו יודעים את זה, זה כתוב לנו. בכל הספרים שלנו, בכל ארון הספרים היהודי פה, זה מופיע. רק אנחנו שכחנו את זה כי אנחנו לא היינו פה הרבה זמן. זה הכל. ספירת העומר סופרים אחורה. נכון, הספירה היא אחורה, גם בספירת העומר. אנחנו כל הזמן סופרים אחורה. למה? כי הנסיגה היא ההתקדמות האמיתית. זה המהפכה. שמה הקדמה האמיתית. הקדמה זה לא המודרניזציה. האם יש אמירה יותר פרמקלצ'רית מזה? כל היהדות נושמת מהדבר הזה. זה מדהים. למה הכוונה? אנחנו סופרים, דווקא ההשגה היא לא שם. היא לא לקבל שם עוד. להשיג עוד שם ועוד, ואז נותנים לו 100 רוצה 200, נותנים לו 200 רוצה 400, והוא אף פעם לא שבע, כי תמיד הוא רוצה עוד. הרבנית פישר תמיד אומרת, התרחבות שווה חורבן. אז מה שעם ישראל עושה הפוך, כן? המעטים מול רבים. הכל במעט, הכל מעטים, הכל חלשים. אומרים, עם ישראל זה העם הדפוק מכל העמים. זה כתוב בכתובים שלנו. אבל מה? אם העם הזה יצליח לקיים ואהבת לך כמוך, זה אור לגויים. זה לא אני המצאתי, זה כתוב. אז בואו נראה שאנחנו יכולים, כי יש לנו את הסגולה הזאת של סגל, של שיתוף פעולה אחד עם השני, ורק מתוך זה אנחנו נגיע, אבל תכף נגיע לדברים האלה, אנחנו קצת הקדמתי את המאוחר. העניין של 6 שנות השקעה, והעניין של מה נאכל בשנת שמיטה, מה נאכל בשנת שמיטה? השנה השביעית שבה אתה שומט ומקדיש את עצמך עכשיו ללימוד של התבניות הטבעיות, היא אומנם השנה השביעית במחזור השבע שהרגע חלף, אבל היא השנה הראשונה, שנת ההתבוננות, במחזור של השבע שעומד להתחיל, כי החיים הם לא קו לינארי, התבניות הן לעולם לא לינאריות, הן לעולם לא קו, התבניות הן תמיד מחזוריות ומעגליות, ואם אתה חי משבע לשבע, אתה חי מסונכרן עם הלבנה, עם המחזור של העולם, אתה חי אחורנית, אתה סופר אחורנית אל השבת הבאה, כביכול, כן? אז אתה בעצם מאפשר לעצמך לעצור, כי אתה נהנה מהשפע שהשגת בשש שנות המעשה האחרונות, וזה מה שמאפשר לך שמיטה בשנה של מחזור הבא. אתם מבינות מה אני אומרת? זה מדהים. כן. וזה העניין של ששת שנות ההשקעה. עכשיו, כמו שכתוב, וזה העניין של שבת. בשבת כתוב, כל אחד שמע את זה בגן, מי שטרח בערב שבת, יאכל בשבת. אם אתה לא תטרח, תתחיל להכין שבת ממוצאי שבת, יום ראשון, יום שני, יום שלישי, כל יום משהו קטן לקראת שבת, אתה לא תגיע מוכן לשבת. נכון, תהיה שבת, אבל אתה לא תגיע מוכן, לא יהיה לך שולחן ערוך בכל טוב, לא יהיה לך בית נקי ולא יהיה לך כיף. אותו דבר כאן, אם אתה לא תתחיל להכין שנת שמיטה בשנה הראשונה לשמיטה, השנייה לשמיטה, השלישית לשמיטה, אתה לא תגיע מוכן לשנה השביעית. כשאני רואה אנשים שניגשים אליי בשנה השישית, רגע לפני השמיטה, ואומרים לי, תביא עץ מהר, נלך לשתול עכשיו כמה עצים, בשנה השלישית נקיים מצווה. זה מאוחר מדי. אתה היית צריך להתחיל לפני 6 שנים לייצר את השפע הזה, כדי שבשנה השביעית תהיה שפע אמיתי. כי זה המחשבה הבסיסית. איפה הטעות מונחת? למה הטעות מונחת? איפה היא מונחת? ובזה נסיים עכשיו. חלק א', הטעות מונחת בזה שאנחנו רגילים לחשוב שאדמה שהיא בשמיטה, אדמה שהיא במנוחה, שזה השבת שלה, היא חשופה. אנחנו רואים את זה בצדי הדרכים, כתוב שלטים ענקיים, כאן שומרים שמיטה ורואים כלום, על השדה ששנה הבאה שעברה גידלו בו כותנה או תירס או חמניות, 1,000 דונם, עכשיו מגדלים כלום. ואוי ואבוי אם יגדל שם. ואוי ואבוי אם יגדל שם משהו, לא נותנים לשום דבר לתמוך, גם שום דבר לא יגדל, כי זה הורעל כל כך הרבה, שהאדמה החשופה הזאת היא עכשיו כאילו במנוחה. זאת לא מנוחה, אדמה ככה לא יכולה לנוח. אדמה צריכה לנוח כשהיא מכוסה ביער, במטעים, בעצים, בשיחים, בכל המערכת של הסוקסציה והריבוד. ואם אין לה את זה, אם היא לא מחופה, כמו כלה תחת חופתה, אז אין לה קיום, אז היא מתה. אנחנו חושבים שנתנו לה לנוח, אבל לא נתנו לה לנוח. כי לא פרסנו עליה שמיכה. איך ריקים כאלה? איך לא גדל בהם אפילו עשב בריק? כי גידלו שם המונוקולטורה במשך המון שנים, והאדמה מתה. כבר אין לה כוח. וככה מתחיל ספר בראשית, ככה מדרש בראשית רבה, ככה זה מתחיל, שהקדוש ברוך הוא בורא את האדם, בא אליו ראשונה האדמה ואומרת לו, ריבונו של עולם, אין לי כוח לזון את צונו של אדם. ככה כתוב, זה מזעזע, אין לי כוח, הבן אדם הזה רוצה כל כך הרבה, איך אני אכיל אותו, אין לי כוח בשבילו. אם הבן אדם, אז הוא אומר, לא נורא, אני אעזור לך. איך אני אעזור לך? עם זה. הוא נתן כאן תבנית של 7 בעולם. אם אנחנו, ששאמורים להיות שומרי הגן,
הוראות הפעלה, ואנחנו מתעלמים מהוראות ההפעלה מהמנגנונים האלה, הטבעיים. אם אנחנו כבני אדם נהיה שומרי הגן באמת, ונבוא לגן עדן הזה שקיבלנו בשביל לעבד אותו ולשמר אותו ולטפח אותו, אז בשנה השביעית בעצם נחזור לתרבות גן עדן. נחזור לגן עדן שלנו, וגן עדן זה שמיטה. השמיטה הראשונה של העולם זה גן עדן. עכשיו נראה איך אנחנו עושים את זה בעזרת כלים של פרמקלצ'ר, שבעצם מקודדים לנו ברמזים בתורה. ומי שקורא את התורה בשפה, מבין שפה של חקלאים, יכול להבין את הרמזים ששמורים שם. להבנה של מה זה בכלל תבנית 7, ואיך אנחנו בעצם מקיימים את התבנית 7 הזאת בחיים שלנו. אני רק אזכיר, כדי לסגור מקצוות של כל מה שלמדנו לאורך החודשים האחרונים, עוד תבנית אחת מאוד מאוד חשובה, שגם כן ממחישה איך התפקיד שלנו כאן, של עם ישראל, זה לחגוג את התבניות הטבעיות שבעולם. הזכרתי עוד תבנית כזאת במהלך הקורס שהיא מאוד בסיסית, וקראנו לה תבנית ההבדלה, שזה בעצם שיטת התכנון הראשונה, למשל התרנגולת, ההפרדה על מנת לחבר. ראינו שההבדלה זה הפרדה ועל מנת לחבר, ולא רק הפרדה. ואנחנו חוגגים את התבנית של ההבדלה בעולם על ידי טקסים שנקראים כלאיים, שזה מצווה של הבדלה, שעטנז, שאסור להרוג, בגד מפשטן ומפשטין וצמר ובגד אחד. שוב פעם, הבדלה זה סימן. אנחנו לא הורגים שעטנז, אבל בעצם אנחנו חוגגים את חוק הטבע, את המנגנון הטבעי, התבנית הטבעית שטבועה בבריאה, שנקראת הבדלה. כל מרכיב נמצא לבד, כמו שהרש"י אומר, הארז לא רוצה להיות ארז והאזוב לא רוצה להיות אזוב. אלא כל אחד על מקומו, היונה מזינה את הארז והארז מזין את היונה, ומתוך ההפרדה שביניהם נוצר השלמות וההרמוניה של הבריאה. אז זה עוד דוגמה לתבנית שעם ישראל חוגג. שוב, אנחנו חוגגים את העוד מצוות שאנחנו חוגגים בהם הבדלה, לא תחרוש בשור ובחמור יחדיו. זה גם כן מצווה של הבדלה. זה שור, זה חמור, תבין את זה. אל תערבב ביניהם, כן? וכן על דרך זה הבנו את רוח הדברים, וזה ממש מפורט בספרים הקדושים שלנו, ממש לפרטי פרטים, החוק הטבעי, בדרך כלל זה איזשהו חוק שלמדתם בקורס פרמקלצ'ר, והטקסים היהודיים שמשמרים את החוק הזה בעולם. מה שאנחנו נעשה עכשיו זה פשוט נראה איך הכלים שלמדנו, בעצם הכלים שלמדנו בקורס פרמקלצ'ר, למדנו כלים שאמורים להביא אותנו להיות מסוגלות לתכנן לעוד 7 שנים מערכת שתהיה פרודוקטיבית ותייצר שפע. בפשטות זה פרמקלצ'ר. נעבור כלי ונראה, נסיר את הלוט מעל הפרח, ונראה איפה התבנית הזאת מופיעה גם כן במקורות שלנו כמצווה. אז ראינו את שני הראשונים, שנת התבוננות ו6 שנות השקעה, ואנחנו עוברים לעניין הראשון בפרמקלצ'ר, שבחרתי, כמובן זה לא לפי סדר מסוים, אלא אפשר היה לסדר את זה גם אחרת. צמחייה רב-שנתית, זה הדבר הראשון. פרמקלצ'ר אומר לנו לגדל בעיקר perennials, צמחים רב-שנתיים, ירקות רב-שנתיים, נתנו הרבה דוגמאות. והדבר הזה מסתבר, מופיע גם במקורות שלנו בכמה מקומות. אחד, הצמחים החשובים ביותר בתורה הם בעצם 3 קבוצות. אחד, צמחי הביקורים, שזה המינים שהשתבחה בהם ארצנו, הביקורים, 7 המינים שהשתבחה בהם ארצנו, אחר כך 4 המינים, 4 מינים מהודרים, ועצי זמרת הארץ, שהזכרנו אותם שאלה העצים שיעקב אבינו בעצם הביא בשנת הרעב, כשהיה בצורת גמורה בכל האזור של כמה שנים, ויעקב אבינו ירד למצרים לבקר את אח שלו, והוא הביא לשלום את הבן שלו, והוא הביא איתו שיירת גמלים עמוסה בזמרת הארץ. מה זה זמרת הארץ? יעקב אבינו בעצם מוזכר, שוב פעם, בהקשר של 7. יעקב אבינו קשור מאוד ל7, 7 שנים הוא חיכה, ואחר כך עוד 7 שנים הוא חיכה. הוא דמות של 7, כי יש לו המון שביעיות שם על הבן אדם, ובנוסף, כן, ואמרנו שזה תבנית, זה תבנית בנפש האדם של בחינת יעקב שבנו, וגם כן בשבת, בקידוש של בוקר שבת, יעקב גם כן מוזכר סביב העניין הזה של הצמחים, של זמרת הארץ, של מי שמגדל את זמרת הארץ, וכתוב, נחלת יעקב אביך. כן? נחלת יעקב אביך, זאת אומרת, שיא השפע האפשרי של השבת, שמוזכר בקידוש של יום שבת בבוקר, שכדאי לקרוא אותו, כי זה ממש קידוש פרמקלצ'ר. מוזכר בעניין הזה של זמרת הארץ, שזה בעצם עצי בעל שלא זקוקים להשקיה, חרובים,
שקדים, וזררים, אלות, פיסטוקים. כל הדברים האלה בעצם מתייחסים לעצי זמרת הארץ, לעצי הבעל. וארבעת המינים שהם בעצם 4 מינים שמספקים לנו את כל חומרי המרפא שאנחנו זקוקים להם. אנחנו יודעים שמהערבה המציאו את האספירין, ולא ניכנס כרגע לכל העניינים, אבל מהאתרוג יש המון תרופות ורפואות שאנחנו עד היום תימנים בארץ עושים. והאתרוג והדקל שמכיל את כל אבות המזון, והסילן שהוא חומר מרפא. כל הדברים האלה הם בעצם מופיעים בארבעת המינים, והביקורים שהם בעצם עיקר הפירות שאנחנו אמורים לאכול בארץ, הגפן והתאנה והרימון והזית. אוקיי, עוד עיקרון פרמקלצ'ר מאוד מאוד בסיסי, שבעצם אמור להביא אותנו לשנת השבע בשפע, שזה בעצם הדבר שאנחנו מתארים עכשיו, זה כבוד לעשבי בר, והבנה שעשבי הבר, דיברנו על זה יום שלם, עשבי הבר הם גם רפואה. זה כלי שני, סליחה. כן. זה כבר רביעי בעצם, דיברנו על שנת התבוננות, 6 שנות השקעה, צמחייה רב שנתית, כבוד לעשבי בר. דיברנו על זה שעשבי הבר הם בעצם מרפא גם לאדם וגם לאדמה. בעצם הם אלה שמרפאים את האדמה. האדמה אפשרה להם לעלות משום שהיא זקוקה למה שהם נותנים. ככה למדנו בהרחבה, לא ניכנס לזה עכשיו יותר. קודם כל, על המזבח מניפים שעורה. על המזבח בבית המקדש, שעורה זה עשב בר, מאכל בהמה זה נחשב. שעורה זה גם ישיבת המינים, וזה גם כן עשב בר גמור. זאת אומרת, המהלך מפסח לשבועות זה מהלך ממאכל שעורה, מאכל עשב, כמו חיית השדה, למאכל חיטה, שזה מאכל אדם. זה ממש המהלך, אבל לא ניכנס לזה היום. אבל אנחנו רואים שעשב בר גמור, איתו אנחנו חוגגים את היום הולדת שלנו. בנוסף לזה, בליל הסדר, שהוא יום ההולדת של עם ישראל, אמרנו, זה החודש השביעי, ליל הסדר אנחנו נולדנו בחזרה, כן? ואנחנו חוזרים להיות עם של בני חורין, עצמאיים. אז בליל הסדר אנחנו חוגגים עם עשבי בר על השולחן. והמצווה היא לאכול עשבי בר מרורים. עכשיו, זה שאנשים אוכלים חס וגוש קטיף היום בתור מרורים זה טעות. באמת אנחנו אמורים לאכול חרחבינה, עולשים, מרור השדה, ועוד רשימה ארוכה של צמחים שמופיעים במשנה, והם בעצם המרורים האמיתיים שלנו. למה דווקא עכשיו? כי זה בדיוק אביב. בדיוק באביב, הארץ שלנו מתמלאת בירקות ירוקים תוצרת השם. לא צריך לקנות שום דבר. אנחנו עם של הקטים. העם שלנו תמיד לקטו. כן? העשירים שבעם היו אוכלים לפת וצנונות. כתוב על רבי יהודה הנשיא שהוא היה עשיר גדול, אז הוא היה אוכל לפת וצנונות, כי היה לו גינה והיה לו עבדים שמעבדים את הגינה שלו אולי. אבל העניים היו אוכלים את העשבים באופן רגיל. ואנחנו רואים גם המון דוגמאות שכתוב לכל עשב ועשב יש מלאך שמכה אותו ואומר לו גדל. צדיקים שהולכים בשדה ומישהו כותב איזה על סתם ככה בהיסח הדעת, והם אומרים, לא, אתה כותב את הדבר הזה, זה קודש קודשים, כל עשב, אתה לא צריך אותו, אם זה היה לשימוש מילא, אבל סתם ככה לתלוש עשב, יש לו מלאך לעשב המיוחד הזה, אתה לא יכול סתם ככה לתלוש עשב כאילו זה שלך. כבוד לעשב. שעשבי הבר הוא בדיוק המהלך שמקשר כל כך יפה בינינו בין השמיטה לבין הפסח, שהזכרתי אותו הרגע בליל הסדר הזה, זמן להזכיר אותו כאן, ולראות שבעצם הפסח והשמיטה הן מצוות מקבילות, מצוות מלשון בצוותא שמאחד את האנשים. יש לו הזדמנות לאחד את האנשים. אפשר להגיד את זה גם עוד הערה נוספת, שאני יכולה להגיד מזה שהסתובבתי באמת ודיברתי על שמיטה בכל כך הרבה מקומות עד עכשיו, זה שיש קונצנזוס מלא בעם ישראל על העניין של השמיטה. כולם מתרגשים מזה. מהפריקים היחפנים, ארוכי הרסטות הכי נחמדים שפגשתי, ועד הדוסיות הכי מעונבות עם הפאות והכובע והטלטל, הכי מקסימות שראיתי. מאקדמיים גמורים, מנהלי בתי ספר שפגשתי, ועד אנשים שהם חסרי השכלה, מה שקוראים בטעות, אבל הלב שלהם פועם וזה. על כולם מתיישב על דעתם הדבר הזה. זה יכול להיות, השמיטה יכולה להיות נקודה של חיבור, הדגשת המחובר בינינו, כמו בזוגיות, צריך להדגיש את מה שדומה ולא את מה ששונה בינינו. גם פה בעם הזה אנחנו בזוגיות, בצוותא, אמורים לפעול בצוותא, בסגל, בסגולה, ביחד. ואני רואה שהשמיטה יכולה להיות המחנה המשותף של העם, משהו שמדבר אל כולם, כל אחד מהכיוון שלו, אפשר לדבר על זה בכל מיני דרכים. היום אני מדברת על זה מכיוון מאוד מאוד יהודי, אפשר לדבר על זה מכל מיני כיוונים, יותר חקלאיים, יותר צרכניים, יש כל מיני דרכים לדבר על זה. וכולם עוסקות באותו הנושא עצמו. אבל הייתי גם בעניין של הקשר בין שמיטה לפסח. בעצם גם השמיטה וגם פסח מיוחדות באותו העניין. קודם כל בפשטות, לענייננו כאן, המצווה שלהם היא אכילה. זה החגים היחידים
שהמצווה שלהם היא אכילה. בפסח, אכילת מצה, ובשמיטה, אכילת צמחים יבולים מקדושת שביעית. שיש, הרמב"ן פסק שזאת מצווה לאכול יבולי שביעית. ואין אף מקום אחר שיש מצווה לאכול. כן? אין אף מקום אחר שזו ממש מצווה לאכול עכשיו דווקא את הדבר הזה. נכון שיש סעודת מצווה ויש סעודת שבת, אבל פה זה ממש, אתה מכניס את המצווה לתוך הגוף שלך, זה המצווה עצמה. כן? זה לא על הדרך של משהו. אז זה מאוד מאוד יפה. ולמה? כי שניהם עוסקים באותו דבר. גם הפסח, במה הוא עוסק? ביציאה מעבדות לחירות. אמרתי, יום הולדת של עם ישראל, יום הולדת מספר 7, כן? נולדנו ב7. יציאה מעבדות לחירות, מתלות, ממצב של תלות, במצרים, בצרות עין, צרות דעת, צרות לב, צרות מוחין, צרות כיס, כן? שבאנו ממנה, משם באנו מהמצרים, על דרך משל, ויציאה לעם של חורים, עם של עצמאות, של אי-תלות. זה בדיוק המהלך של הפרמקלצ'ר. כל מה שלמדנו כל הקורס הזה זה איך לצאת מהעבדות שלנו לתרבות הצריכה, ליצרנות, מלאכת כפיים, מינימום של צריכה, מקסימום של שפע, וזה גם המהלך של השמיטה. גם השמיטה עוסקת בדיוק בנושא הזה. אם אנחנו מתופסים שמיטה, כמו שהסברתי עד הנה, אנחנו מבינים שבעצם השמיטה היא מתנה מהקדוש ברוך הוא, וזה בעצם תרגיל ירידה למקלטים. הזכרתי קודם את התרגיל ירידה למקלטים. השמיטה זה בעצם תרגיל ירידה למקלטים. אנחנו מתבקשים 1 ל7 שנים ביחד לעשות את התרגיל הזה, לרדת למקלט ולראות אם אנחנו מצליחים להסתדר. אבל תזכרו ילדים, זה רק בכאילו. אם תהיה קטסטרופה באמת, אתם כבר תדעו מה לעשות. אני נתת לכם את התרגיל הזה כדי לראות אם אתם מסוגלים לעשות את הבצוותא הזה ביחד. להשתחרר מהתלות שלכם במערכות המקובלות, מהקיבעון שהכל כוחי ועוצם ידי. שחררתי לכם את זה בשבת, אני אשחרר לכם את זה גם בשמיטה, אבל דעו לכם, אתם יכולים לעשות את זה רק אם תעשו את זה ביחד. וזה המהלך של פסח ושמיטה. זה אותו המהלך בדיוק. יציאה מעבדות לחירות. מעבדות לכל המערכות המקובלות שהפרמקלצ'ר מנסה לעזור לנו לצאת מהן. וזה המהלך של התורה. כל התורה עסוקה רק בזה. והגעת לבנך. מה הגעת לבנך? יציאת מצרים. למה יציאת מצרים? יציאה מהצרות הזאת. אז זה המהלך הזה, וזה מיוצג על בטקס, במה אנחנו מייצגים את כל המהלך המדהים הזה? בעשבי בר, בלאכול עשבי בר. כשאתה אוכל עשבי בר, מידו הפתוחה והמלאה והרחבה של הקדוש ברוך הוא, אז אתה באמת בן חורים, כי אתה לא קנית את זה, אני נתתי לך את זה, אין בזה חרקים, זה נקי, תאכל. איפה אנחנו יותר בני חורים מאשר הדבר הזה? שם עם ישראל נולד, באכילה של עשב, כמו בהמה, אבל משם ההתעלות, איזה יופי. מתה על זה. עכשיו יש לנו עוד עניינים. עוד עיקרון פרמקלצ'ר בסיסי, מערכות ללא חפירה, no till systems. דיברנו על זה הרבה. אנחנו בפרמקלצ'ר לא הופכים, אלא בונים חיפוי כלפי מעלה. כן? מחפים את האדמה ובונים את האדמה, מייצרים אדמה. זה בעצם כל המהלכים הקרובים בעצם עוסקים בנושא הזה של חופה. כמו שהקלה צריכה להיות בחופה ומחופה, מכוסה, ככה גם האדמה צריכה להיות בחופה ומחופה ומכוסה. זה היינו הך, אדמה היא תמיד משל לאישה והפוך. מערכות ללא חפירה, no till systems. הגירוש מגן עדן, אני קישרתי את זה לעניין של גירוש מגן עדן ועץ הדעת. למה? איך זה קשור? בעצם מסתבר שחריש זה לא הדרך הטבעית, הגן עדנית, לטפל באדמה. ככה פרמקלצ'ר אומרת לנו, נכון? כשאנחנו הופכים את האדמה, אנחנו פוגעים ב20 סנטימטר העליונים שלה, אנחנו מפריעים את הבית של המיקרואורגניזמים שנמצאים שם למעלה. ובזה אנחנו מרחיקים את עצמנו מגן עדן. מתי הומצאה המחרשה? המחרשה הומצאה בגירוש מגן עדן. זאת אומרת, אחד תובל קין, כן, אני אקרא, בגירוש מגן עדן, אנחנו בעצם התחלנו לחרוש את האדמה, להפוך אותה, להתערב התערבות קיצונית מדי, שבעצם מרחיקה אותנו מתוך זה. ובאמת אחד הפרשנויות זה בעצם שהמחרשה היא אחת הדוגמאות לחטאי עץ הדעת. עץ הדעת זה לא סתם סיפור של דעת, אלא זה סיפור של ההשכלה של העולם מצד ההרס שבהשכלה. מה שהשכל עושה זה מבין תהליך, ואז רוצה לזרז אותו מהר מדי באופן שמחיש את הקץ, ואז הוא מפסיד את כל עולמו מהדבר הזה, כי אי אפשר לזרז את הקץ. יש תהליכים שאפשר לזרז, מביא את הקץ, הוא מביא את הקץ, בדיוק, נכון. ואחת הדוגמאות שהרבנים מביאים לאיפה אנחנו חטאנו בעץ הדעת, יש הרבה דעת שקרתה, עץ הדעת זה על דרך משל,
אז אחת מהדוגמאות מובא כאן העניין של המחרשה, שבעצם מה עץ הדת עושה? מרחיק אותנו מעץ החיים. בנוסף, בעניין של המחרשה וההפיכה של האדמה, או אי הפיכה של האדמה בעצם בפרמקלצ'ר, אנחנו רואים שהמילה מחרשה כמעט ולא מופיעה בתורה, אלא מופיעה מילה אחרת, מסדדה. מסדדה מלשון שדה, אבל גם, אומר הרש"ר הירש, מלשון שוד. שהמחרשה, המסדדה, שודדת את האדמה מהפוריות שלה. אתה נראה לך שאתה מזרז, אז בפעם הבאה שאתם רואים ערבי או הודי או לא משנה מי הולך מאחורי המחרשה שלו ואנחנו רואים איזה יופי, אז תדעו לכם לא, כי המחרשה כמו העז היא מחוללת המדבר. היא לא מאפשרת את הסוקסציה הזאת לקרות. וכשאנחנו הופכים את האדמה אנחנו מפריעים לתהליך הסוקסציה הזה לקרות. אז זה עוד עיקרון שאנחנו רואים שהוא מאוד מאוד טבוע בכתבים שלנו. עוד אחד זה קומפוסט. אנחנו מבינים את החשיבות של קומפוסט, דיברנו על זה המון, אני לא ארחיב על זה עכשיו, אני רק אגיד שקומפוסט בעברית לא נקרא קומפוסט, אלא שמות אחרים, נכון? אוצר, אני אזכיר, העושה זבלו אוצר, זבלו מוכיח עליו, מעיד עליו, מה הוא מעיד עליו? איזה מין בן אדם הוא. האוצר, כן? האוצר שלך בחיים שלך זה בעצם ערימת הקומפוסט שלך, כי זה הפוריות של האדמה שלך, משם, זה מה שיקבע אם יהיה לך אוכל או לא יהיה לך אוכל. איזה מחשבה. אנשים חושבים על אוצר, חושבים על טבע, זאת מחשבה לא יהודית בכלל, איזה טבע. מה זה? מהמשנה. בגמרא מופיע זבל, המילה זבל, גם כן למילה קומפוסט, אבל פה מופיע, אז המילה זבל בראשי תיבות. ראשי תיבות זבל, זה ברכה לעולם. יש עוד מקום שבו מוזכר באמת החשיבות הזאת של הזבל, של הקומפוסט, אולי מסביר איפה פה הברכה, וזה מוזכר מאוד מאוד יפה בבראשית, ביום השלישי לבריאה, פעמיים כי טוב, יום שלישי פעמיים כי טוב, ככה אומרים. למה אומרים פעמיים כי טוב על יום שלישי? ביום השלישי לבריאה נבראו שני דברים, לא דבר אחד. נבראה האדמה ונבראו העשבים. למה? ברור לנו שהעשבים צריכים את האדמה. הצמחים, לא רק העשבים, עשבים, עצים, כל הצמחים. ברור לנו שהצמחים צריכים את האדמה, אבל שכחנו שגם האדמה זקוקה לצמחים לא פחות ממה שהם זקוקים לה. וכאן, בבריאה המשותפת של שניהם ביום אחד, בסיפור הבריאה, בעצם מנסים לרמוז לנו רמז קטן שלא שמנו לב אליו. היי, אנחנו שייכים, אנחנו אחד. אתה לא יכול להפריד אותי יותר במצעים מנותקים, כן? לנתק את הצמח מהאדמה שלו. זה הקומפוסט. עוד עיקרון פרמקלצ'ר שלמדנו, קראנו לזה פרמקלצ'ר בקליפת אגוז, פרמקלצ'ר בקטן, מערכת זהירה ואינטנסיבית. אנחנו מחפשים ליצור מערכות קטנות שמכילות הרבה שפע במעט מאוד שטח, תוך ניצול יעיל של כל המרחבים לגובה, לעומק ולכל הכיוונים. וגם זה עיקרון בסיסי, גם במלכות שלמה, שהייתה המלכות הכי משגשגת של עם ישראל בארץ ישראל, וגם לעתיד לבוא בביאת המשיח, שנחזור להיות עם של חקלאים, כמו שאומרים לנו, ושניהם משתמשים באותו משפט כדי לתאר את שתי המערכות שפע האלה של העבר ושל העתיד, שאנחנו שואפים לחזור אליהם, תחת גפנו ותחת תאנתו. האם יש תיאור יותר יפה לתאר מצב של מערכת זהירה ואינטנסיבית, מאשר שכל אחד ישב תחת גפנו ותחת תאנתו? לא ירוץ לשום מקום, לא יחפש שום דבר. הכל יישאר קרוב לבית. שהגפן והתאנה מסמלות את כל מה שהבן אדם צריך. צל, מים, עצי תאנה נשתלות על ידי המים. אנחנו חוזרים לנקודה שאדם קרוב אל עצמו. שימור, נכון, שימור מזון, שימור של הפירות. פירות שמכילים את כל אבות המזון. תחת גפנו ותחת תאנתו, מערכת זהירה ואינטנסיבית. עוד עיקרון פרמקלצ'ר בסיסי שלמדנו, מעגל התזונה השלם. כן? רואים את זה מאוד יפה, לי פה את זבל אנושי. רואים את זה מאוד יפה בספר זבל אנושי על הכריכה. בעצם אנחנו רואים למה אני מתכוונת כשאני אומרת מעגל התזונה השלם, וזה בעצם מה שעשינו כאן. ראינו מה קורה עם האוכל כשהוא על השולחן. זה רק התחלנו לראות בעצם, קצת רמזנו על זה. מה קורה איתו אחרי שהוא יורד מהשולחן, ומה קורה איתו בכל המעגל הזה, שמזין את האדמה, וראינו את הקומפוסט בגינה, איזה אדמה, הגינה היא בעצם מערכת עיכול אחת גדולה, ככה קראנו לזה, נכון? לא, הרמת קומפוסט זה לא נקודה אחת בגינה, אלא כל הגינה היא מערכת עיכול אחת שכל הזמן ממחזרת את כל חומרי התזונה שמגיעים מפה, מהשכנות, מהשירותים, מהבעלי חיים וכן הלאה.
עם מערכות הדיור המוזזות. אז אחד ראינו שבאמת, הזכרתי, אז אני אזכיר שוב את הדיור, את הצ'יקן טרקטור היהודי, המערכת של הדיור שנודדת ממקום למקום ומייצרת זבל, מייצרת זבל, מייצרת קומפוסט, מייצרת מערכת ללא חפירה, מייצרת חיפוי, ובעצם מחזירה אותנו לעניין של מעפר באת ולעפר תשוב. בעצם זה עיקר העניין. מה זה האדם? מעפר באת ולעפר תשוב. עכשיו, נורא יפה שאנחנו באים מעפר, אנחנו גם חוזרים לעפר בסוף ימינו, אבל השאלה אם בין לבין, את החיים שלנו אנחנו גם כן חיים כמו עפר. כי אם לא, אם אנחנו בחיים שלנו ייצרנו כמויות אדירות של פסולת, אל תעשה לך פסל במסכה, אני אומרת, פסולת, אז אנחנו פספסנו את הנקודה, כי כל העניין זה להיות עפר גם באמצע. ואם אני לא למדתי להיות עפר גם באמצע, אז אני סוגדת לעפר רגליי בערך, משהו כזה, נכון? כמו שרש"י אומר. אבל מה שבאמת הכי חזק לי כאן בעניין הזה של מעגל התזונה, בשבילי, זה ככה, לשתף בנקודה יותר אישית שלי, זה ההבנה הזאת שאוכל זה כל העניין. אני בטח סיפרתי לכם, ואני אזכיר לכם את הסיפור הקצר הזה, שהגעתי לקורס פרמקלצ'ר באנגליה לפני 20 שנה, בכניסה שם עמד פנקיסט, אתם זוכרים? סיפרתי לכם עם כזה מברשת וכולו מנוקב מכל ולובש בגדי אור וברזלים. לא יודעת מתי זה היה. 80, לא 90. כזה מזמן, 90. ואמרתי לו, מה אתה עושה כאן? מה אתה קשור לפרמקלצ'ר? והוא אמר לי, it's all about food, baby. זכרתי. ואז ירד לי האסימון שבאתי ללמוד על גלגולי האוכל, על מעגל התזונה השלם. ואותה חוויה חוויתי גם כן כבעלת תשובה. אחד השוקים הכי חמורים שהיו לי עם תחילת חזרתי בתשובה, זה העיסוק המטורף באוכל. כל הזמן תסכים באוכל. קודם כל עם החוקי כשרות שפתאום נפלו עליי. מלא עניינים, דבר של ברכות. לכל דבר יש ברכה אחרת, ברכה שלפני, ברכה שאחרי. פרטי פרטיות, סעודות מצווה. תאכלי, סעודת מצווה, תאכלי, סעודת מצווה. תצילו. שבת, 3 סעודות. ראש השנה, יום העריכת, יום ארוך, יאללה, 18 סעודות. וצומות שמתייחס להפסקה. צומות. המון עיסוק באוכל. וזה גרם לי המון אנטי. המון. כאילו, מה זה? חשבתי משהו רוחני. כולם כל אוכל מעסיק אותם. איפה הרוח? עד שיום אחד ירד לי האסימון. ראיתי את הרבי שלנו בסעודה שבעלי הכין כל היום, וערך שולחן, ועשו חנוכת בית, ונכנסו הרבי עם כל התלמידים, ישבו כמו מלאכים סביב השולחן, שרו שירים, לא דיברו, כמו מלאכים הם אכלו, לא ראיתי דבר כזה, התחלתי לרעוד, מרוב שזה היה מדהים. לא ראיתי אנשים אוכלים ככה, שרים, מברכים ובשקט יוצאים. הכל נשאר יפה, נקי, מסודר. הייתי בשוק. לאוכל יש גם רובד רוחני בעצם. יש את הרובד של הפרמקלצ'ר, של מעגל התזונה הגשמי ושל האכילה עצמה, ויש את הרובד הרוחני של האוכל, של הברכה, של ההכנה שלו, של ההתכווננות, שבעצם זה הרובד הרוחני של האוכל, שזה משהו שאנחנו לא מרגישים אותו ממש, אבל הוא שם. אולי לאט לאט כן מרגישים. עוד משהו, עוד כלי בסיסי. אני מזכירה לכם שכל הכלים שאני מדברת עליהם כאן זה לא סתם סקירה, זה כלים שאמורים להביא אותנו לשנת השבע, במצב של שפע, שאנחנו נוכל בעוד 7 שנים בשמיטה הבאה, עכשיו אנחנו שמיטה תשע"ה, נוכל בעוד 7 שנים לעשות שמיטה של אמת, לא שמיטה של אלפי דונם של חקלאים ענקיים, אלא כל אחד מאיתנו יהיה מערכת חקלאית קטנה. אמן. בעזרת הכלים האלה, שמירת זרעים. איפה מופיע שמירת זרעים? אנחנו ראינו ששמירת זרעים זה בעצם הבסיס של החקלאי הזעיר. חקלאי זעיר חייב שיהיה לו מאגר זרעים משל עצמו, הוא לא יכול להסתמך על חברות זרעים שמספקות לו זן מאוד מאוד אחיד. אם אנחנו רוצים זרע שמסתגל לתוך הגינה שלנו, אנחנו חייבים להתחיל ליצור מרחקי זריעה נכונים, ששומרים על תואר הזנים, ששומרים על הזנים מבראשית, על הזנים המסורתיים, הקדומים. וכדי לעשות את זה, אז אנחנו הולכים למפגשי זרעים 2 בשנה ומחפשים את הזני מורשת המקוריים שלנו. אותו הדבר בדיוק למרבה הפלא מוזכר בעניין של מצוות כלאיים, שהיא נחשבת מצווה שאין לה טעם, שאי אפשר לדעת מה הטעם שלה, אבל יכול להיות, אני מסתכנת ורומזת שאולי זה הטעם שלה, שאולי פה בארץ ישראל צריך לשמור על מצוות כלאיים דווקא פה בארץ ישראל, לא בכל העולם,
משום שאנחנו בעצם מקור הזרעים של העולם. זה מוזכר לצערי בכל מיני ספרים, בלי שיגידו ישראל חס ושלום, כי פוחדים כבר להגיד את המילה ישראל, אבל אנחנו מה שקוראים בכל מיני ספרים נוראיים שנכתבו. יש ספרים שמזכירים אותנו בתור מערב אירו-אסיה. שמעתם ספרים כאלה? ספרים אקולוגיסטיים כאלה, שמתארים את ישראל בתור מערב אירו-אסיה. תפתחו מפה ותראו שאנחנו מערב אירופה ואסיה. אנחנו בדיוק השפיץ הזה שקוראים לו הסהר הפורה, לפעמים נפלט להם גם הסהר הפורה. זה האזור שלנו. מפה מקור כל הזרעים. מפה מתחילים הזרעים של העולם. מפה מצאו את אם החיטה. העניין של הכלאיים. אני רוצה להגיד משהו על הדבר המדהים הזה של הכלאיים. אחד, מרחקי הכלאיים שכתובים בשולחן ערוך, זאת אומרת בתורה, זהים למרחקי ההפרדה או החציצה שתקבלו מכל בן אדם בעולם, כמרחקים שנכונים כדי לשמור הפרדה בין תואר המינים, תואר הזנים. זה דבר אחד. דבר שני, מה העניין של הכלאיים? העניין של הכלאיים זה בעצם העניין של חוק ההבדלה שהזכרתי קודם. וחוק ההבדלה, המטרה שלו, התכלית שלו בטבע, זה לייצר הרמוניה. בגלל זה יש הרמוניה בטבע. ההרמוניה זה מלשון שלום, עושה שלום עם עמו ועושה שלום עלינו ועל כל העולם. למה? מה הקשר בין הבדלה לבין שלום? כי רק שכל אחד על מקומו, אז אפשר ליצור חיבורים פוריים באמת ולהפרות אחד את השני, כמו זכר ונקבה שהם הפכים מוריים, בלתי אפשרי ובלתי הגיוני שהם יהיו ביחד, והנה נוצר משהו מעניין, משהו חדש. אז זה העניין של הכלאיים. עכשיו יצא פרופסור יחימוביץ', נדמה לי, מקטורה, מערבה, והוא כותב שם דבר מדהים. הוא כותב שהוא גילה, כמובן במקרה, כמו כל התגליות הגדולות, שצמחים שהם בני אותה משפחה, סליחה, שהם לא בני אותה משפחה, שצומחים קרוב מדי אחד לשני, שהם משפחות ממינים שונים, יתקיפו זה את זה בשורשים שלהם. וזה רק לפני 2 גילו. אבל צמחים שהם מאותה משפחה שהם ביחד באותה ערוגה, ירחיקו באדיבות את השורשים שלהם זה מזה. זה פלא פלאים. הוא מסביר לנו מה זה מצוות כלאיים, עושה שלום עם רומיו. גינה ששתולה בערבוביה, שאין בה הבדלה בריאה, היא לא גינת פרמקלצ'ר בריאה. היא גינה שיש בה מלחמה. הצמחים, זה צער בעלי צמחים, אני קוראת לזה. כלאיים זה צער בעלי צמחים, בדיוק כמו הכלאיים של שור וחמור. שור וחמור זה לא לצער, אסור לחרשו ביחד שלא לצער אותם, כי כל אחד חורש בקצב אחר, וצמחים שנשתלו ביחד זה לצער צמחים, כי הם צריכים לבזבז המון אנרגיה על מלחמה, בשורשים, על מים, מינרלים וכו'. כן. צריך לזכור גם שכלאיים מדבר על ירקות ועל גפן, הוא לא מדבר על עצי פרי, פרחים ותבלינים, שם אין כלאיים. כי אלה צמחים עמוקי שורש, והם יכולים להגיע למינרלים, אין תחרות ביניהם. ומאליו תשתול אותם קצת יותר רחוק. עצים. עצים זה עוד משהו מאוד בסיסי בפרמקלצ'ר. ראינו שמהעץ אנחנו לומדים את התבניות הכי בסיסיות שלנו, נכון? עיקרון הקצוות נלמד מהעץ, שזה הבסיס של תכנון פרמקלצ'ר. ראינו שעצים צריכים להיות רוב המערכת, הם עמוד השדרה והשלד של מערכת פרמקלצ'ר בריאה. גם באזור 2 יש עצים, גם באזור 3 יש עצים, גם באזור 4 ו-5 יש עצים. הם חלק מאוד חשוב. ראינו את ההכרה שעצים הם יצרני מפעלים לייצור חמצן, לייצור גשם, לייצור לחות אוויר. כל מה שבן אדם צריך. ההליכה הפשוטה בעיר, במדרכה, במקום שיש בו עץ, זה ברכה. בלי עץ, אין ברכה, חם, סיוט. עצים זה בסיס של המערכת שלנו. אחד הדברים הכי יפים, אני חושבת, נוגעים ללב, שבשיר השירים האינפורמציה הזאת כבר שתולה. לא מבינה למה המורה שלי בכיתה ד' שהיא לימדה על משקעים, לא לימדה את האינפורמציה הבסיסית הזאת, שעצים מייצרים גשם. סיפרה כל מיני דברים, קומקום, אידוי, אבל היא לא סיפרה לי שאם אני אשתול עצים ירד יותר גשם. כמה פשוט. אפשר לשנות את האקלים בכדור הארץ על ידי שתילה של עצים. נעשו ניסויים כאלה ברחבי העולם. זה עובד! כולל פה, לא? מה צריך להיות מדען גדול בשביל ללכת ולשתול עץ? אבל אנחנו כותבים על זה מדעים, אבל אנחנו לא הולכים ושותלים את העצים, בסופו של דבר. משפט תכף עוד שנייה, אבל בשיר השירים כתוב את הדבר הזה בדיוק מפורט. משפט. מעיין גנים, באר מים חיים, ונוזלים מן הלבנון זה עצי הסרק הגדולים, עצי היער, עצים של אזור 4 ואזור 5,
שהם בעצם אלה שמייצרים את הגשם. סרק לא משום שהם חסרי תועלת, אלא משום שהם לא שימושיים לאדם במיידי. אבל אלה העצים שמקיימים העולם, אלה עצי הלבנון, כן? כמו היער הלבנון. אז מעיין גנים, באר מים חיים ונוזלים מן הלבנון. מה בעצם אומר הפסוק הזה? מאיפה מתמלא המעיין של הגינה שלך, שממנו אתה משקה את הגינה שלך? מאיפה מתמלא את הבאר של המים החיים שאתה שותה? מהלבנון. עוד עצים. יש איזשהו מקום שביל מוליסון כותב, אם רק אנשים היו, אני מצטטת, אם רק אנשים היו מבינים, אם רק אנשים היו מתייחסים אל העצים כמו אל אחינו ואחיותינו, כמו שכמה תרבויות קדומות עושות, אז היה טוב יותר לעולם. זה משפט מאוד יפה. ואני חייבת להגיד שאנחנו פה אצלנו בתרבות שלנו לא מתייחסים אל העצים כאל אחינו ואחיותינו, שאנחנו גם כן תרבות מאוד עתיקה, אלא כאל עצמנו. אותו מילה, שפת הקודש, משמשת עץ, עצמיות, עצה. ויש לנו נביאים, כולל דוד המלך ושלמה המלך, שהם ידעו לקרוא את עצות בעצים. זאת אומרת, הם היו שומעים נבואה בעצי הבחיים, או שומעים נבואה ביבשת הדקלים. זאת אומרת, מה שידעו להבין מה העצים אומרים, ידעו את שפת העצים, שמעו את העצה של העצים. אנחנו ניסינו לעשות את זה בקטנה, בקורס, אבל רק התחלנו, כנראה. כנראה שאנחנו יכולים הרבה יותר מזה. יש לנו חג שלם לעם שלנו, שחוגג את עצת העצים. יושבים מקובלים גדולים, צדיקי עולם, ולומדים מה אפשר ללמוד מתבנית העץ. נמשיך עם הכלים שלנו לקראת שנת השבע. שימור מזון. הזכרנו את זה במעגל אחד, אבל כמו שאמרתי לכם, חצי מהפרמקלצ'ר זה עניין של שימור מזון. זה חצי מהעבודה שלנו. ביל מוליסון בעצמו, ממייסדי השיטה, אמנם כבר הוא קצת אנטיקה, אבל הוא כתב ספר שלם שנקרא ספר ההתססה, fermentation book, זאת אומרת, הוא מלמד שיטות שימור מזון, מסורתיות. חצי מקורס הפרמקלצ'ר שלי, בעצם החלק המעשי של הקורס, עוסק בשימור מזון, בשיטות שימור מזון מסורתיות. כשאתה עושה גינה, אתה חייב לשמר מזון, אם אתה רוצה לייצר שפע, כי אתה לא יכול להשתמש בכל השפע הזה עכשיו, ואחר כך לא יהיה. אז אתה חייב לדעת איך לשמר את הצמחים, את חומרי המרפא, את היבולים, מה שיש לך ממנו יותר מדי, ותמיד יש יותר מדי כשמתחילים לעשות גינה, בסופו של דבר, בשנה השביעית. אותו עניין מופיע גם כן במקורות שלנו. קודם כל, ההבנה שהפירות של שנת השבע יש בהם קדושת שביעית, שחלה במשך שנתיים, השנה על הירקות והעשבים, ושנה הבאה על הפירות. יש בהם? מה זה? יש בהם? קדושת שביעית. מה זה אומר קדושת שביעית? מבחינתי המילה קדושה אומרת להקדיש תשומת לב. ככה לימד אותי הרב מיכי יוספי. אם אני רוצה לייצר קדושה, אני צריכה להקדיש תשומת לב לפרטים. אם הפירות האלה יש בהם קדושת שביעית, מה שאני מבינה בתור אנאלפביתי, זה שאני צריכה להקדיש לפירות האלה תשומת לב. לא לעטוף אותם ולזרוק אותם. אם יש לי קליפות פומלה, אני אעשה פומלה מסוכרת. סוכריות בקליפות. אם יש לי קליפות אבטיח, אני אשתמש בהם, אני אעשה חמוצים, זה אותו טעם של מלפפון חמוץ. אני יכולה לשמר את העודפים, את מה שנחשב כלום בעיני אחרים, זה כל העניין של פרמקלצ'ר. להפוך מה שנחשב כלום בעיני אחרים להרבה מאוד בעיני כולם. וזה בעצם מה שאני עושה בשימור מזון. אני לוקחת עשב ואני הופכת אותו לשפע. זה דבר מדהים. זה העבודה שלנו, וזה העניין של קדושת, מבחינתי, של קדושת פירות שביעית. בנוסף, יש כאן את העניין של הפקר, שבמשך שנת השמיטה, כל הפירות הם הפקר. זאת אומרת, כל אחד יכול להיכנס ולקטוף. בירקות, פשוט, בואו אני אעזור לכם. בירקות הקדושת שביעית זה לפי הלקיטה, זאת אומרת, ברגע שאני כותפת, עכשיו אני כתבתי, בפירות זה לפי הכנתה, בעצי פרי זה לפי הכנתה. אם הפירות חנתו, הפרח הפך להיות פרי בשנה שעברה, או השנה, אז בזמן הכנתה זה היה שנת שמיטה, אז בשנה הבאה התפוזים לוקח להם שנה שלמה, הם כלומים על העץ, מחנתה עד קטיף. נמשיך. יש פה עוד 3 עניינים שאני רוצה לדבר עליהם ביחד, קרובות מאוד לקצה. חקלאות עשב,
אגירת גשם, ופחות צרכנות ויותר יצרנות. שלושתן זה אסטרטגיות שלמדנו לקיים במהלך הקורס. אני אחזור עליהן, חקלאות עשב, כן? זוכרים? מערכת של ניוד בעלי חיים, סביב מערכת מרעה עשב רב שנתי, אגירת גשם ופחות צרכנות ויותר יצרנות. התורה נותנת לנו את שלושתן בפתח כל בית, זה כתוב בפתח כל בית, במזוזה, בפשטות. בתוך המזוזה כתוב, וגם כן בתפילין, כתוב בעצם שתי פרשיות. ושתי הפרשיות האלה מסכמות, בקיצור, עוד נושאים, אבל גם בעיקר את הנושא הזה של גשם, פחות צרכנות וחקלאות עשב. זה הולך ככה, איך זה מתחיל? והיה אם שמוע תשמעו מצוותיי, אני אגיד את זה פעם אחת, אחר כך אני אחזור לאט. והיה אם שמוע תשמעו מצוותיי, אשר הולכים לצריך היום, לאהבה את השם אלוקיך, לעבדו בכל לבבכם, בכל נפשכם. אם אתם תהיו אנשים טובים במידות, תעבדו על המידות שלכם. כן? אמרנו שמידות זה גם כמויות, אל תיקחו יותר מדי. וגם כן מידות, אל תכנסו לעצבים, כי עצבים זה עבודה זרה. והיה אם שמוע תשמעו, תהיו אנשים טובים ונורמליים, תעבדו על המידות שלכם באמת, על הפן הרוחני שלכם. ונתתי, ואם תעשו כן, ונתתי מטר ארצכם ואיתו, יורה ומלקוש. ואספת דגנך ותירושך ויצהריך, כן? דגן, תירוש ויצהר, זה הבסיס של התזונה האנושית, לחם או מזונות, כן? שמן ויין, ענבים, צימוקים. ונתתי, בהמשך הפסוק, ונתתי עשב בשדך לבהמתך, אכלת ושבעת. זה החלק הראשון. ואם לא שמעתם, אם לא תשמעו את המצוות האלה, אז החלק השני, הפרשייה השנייה, וחרף השם בכם, ועצר את השמיים, ובסדר, וזניתם, לא משנה, הוא משתמש במילה וזניתם, כאילו זניתם אחר עיניכם, כאילו העיניים, מצד זה שאתה חומד בכל דבר שאתה רואה, עין רואה, חכמים אומרים עין רואה, אבל מה שכן, היום הקניונים הפכו להיות סוג של מקדשי עבודה זרה. הם מעוצבים כמו בתי מקדש, עמודי 6 ושני, אתה נכנס, יש מוזיקה, לא רק מוזיקה, תקרות גבוהות, כל מיני דברים, ואנשים אנחנו נכנסים לשם, ובעצם מעמיסים חומר, אלוהים אחרים, זה בעצם סגידה לחומר. כולם זה דרכים של בעצם סגידה אחרי חומר. הקדמה, עץ, אבן, זה הכל חומרים. וכשאנחנו סוגדים אחרי אלוהי חומר, אנחנו רואים שבעצם מה שכתוב במזוזה זה לא איזה משהו איזוטרי, הזוי שכתוב בתורה, אלא זה פשוט משוואה מדעית שאנחנו רואים אותה מיושמת לנגד עינינו היום. אנחנו רואים שככל שהאדם, התרבות האנושית הופכת ליותר ויותר צרכנית, יש לנו יותר בצורות, יותר גשם חומצי, יותר מאגרי מים שמתייבשים בגלל זיהום של חומרים שאנחנו קנינו ושפכנו בכיור ובשירותים שלנו כדי שיהיה כחול ויפה. וככל שאנחנו סוגדים יותר אחרי החומר הזה, יותר נעצרים הגשמים בעולם. והאלמנט הנוסף זה באמת העניין של חקלאות עשב, ולחזור לחקלאות עשב המקורית, ששוב, החקלאות הכי מתקדמת היום בעולם האקולוגי היא חקלאות של עשב. ראינו את המערכות של פוליפייס, שעושות רוטציה של מערכות עשב, שהבן אדם אומר, אני בכלל לא מגדל בשר, אני בכלל לא מגדל ביצים, אני בכלל לא מגדל חלב, אני מגדל עשב. ראינו את זה שבוע שעבר. וזה בדיוק הנקודה, כי זאת החקלאות המקורית שלנו. ונתתי עשב בשדך, הוא לא כותב ונתתי כותנה בשדך, והוא לא כותב ונתתי, לא יודעת מה, אבוקדו בשדך. הוא כותב עשב בשדך ואכלת ושבעת. נשים לב לזה, כי באמת עיקר התשובה לשאלה מה נאכל בשמיטה, היא בזה. אם אנחנו בנויים על חקלאות של עשב, ואנחנו אמורים להיות אנשי מקנה וחקלאים בתור העם שלנו, והחקלאות שלנו היא חקלאות של עשב רב שנתי, מרעה רב שנתי ברוטציה, אז מה שאנחנו בעיקר אמורים, סליחה, טבעונים יקרים, לאכול במהלך השמיטה, זה בשר, נכון, עשב, הרבה עשב, זה דיברנו כבר קודם, המון עשב, ולקט עשבי בר, וביצים, חלב, בשר ודבש. אז עכשיו אנחנו רואים איך שלושת העניינים האלה מתחברים לדבר אחד, כן? חקלאות עשב, החקלאות האמיתית שאנחנו אמורים לחזור אליה, אגירת גשם, ונתתי מטר ארצכם ואיתו יורה ומלקוש,
ופחות צרכנות, יותר יצרנות, בעצם מדבר על הנקודה של האלוהים האחרים. להפסיק לסגוד לחומריות וללכת על הפשוט יותר, על הביתי, על הקטן, ולא על התעשייתי והגדול. זה מה שניסיתי, המהלך שניסיתי להראות שקריאת שמע עסוקה בו, ויהודי מחויב לומר את זה פעמיים בשנה. כל פעם שאני עוברת ליד המזוזה, פעמיים ביום, בוקר וערב, בן אדם הולך לישון עם זה וקם עם זה בבוקר. כל פעם שאני עוברת ליד המזוזה, אני נותנת לה נשיקה, אבל אנשים לא יודעים מה כתוב בפנים. תפתחו דברים י"א ותקראו. מה כתוב בפנים? הסכם, גשם, עתיק יומין, מהקדוש ברוך הוא. שמסביר את הדברים הכי מתקדמים שהעולם רק עכשיו מבין. הכל כתוב שם בפנים. פלא. וניקח את זה עוד מהלך אחד. ארץ ישראל נחשבת ארץ זבת חלב ודבש. בדרך כלל אנשים חושבים שארץ זבת חלב ודבש מתייחס למערכת חקלאית סופר מתקדמת. אבל ממש לא. ארץ זבת חלב ודבש מתייחס לארץ של מרעה, של עשב, של חקלאות עשב. זבת חלב ודבש. חלב זה עיזים וכבשים ופרות שצריכים מרעה, ודבש זה דבורים שצריכות מרעה. והברכה האמיתית של ארץ זבת חלב ודבש זה ברכה של הקטנה של שטחי החקלאות האנושית שהשתלטו על שטחי הבר והמרעה, ובעצם השווה של הדבורים, שהיום 50% מהם נכחדו, ובלי דבורים אין אדם ואין עולם. והתורה מזמן כבר אמרה לנו, הברכה האמיתית שלך היא לא בחקלאות אקסטנסיבית. אתה מתבלבל, זה כוחי ועוצם ידי. אתה לא בכיוון, זה פרעה שעושה הפרעות, מפריע בהתערבות שלו לעולם. ומוריד את כולם לקבר יחד איתו לפירמידה שיקברו אותו עם כל 1000 עבדים שלו. את כל החומר שלו הוא לוקח איתו, הוא חושב שאולי יצטרך את זה אחר כך. זה פרעה. אבל אתה לא, אתה ישראל, ישרי מעל. אתה אמור להתחבר למשהו הרבה יותר גבוה, לארץ זבת חלב ודבש. למקום שבו דווקא ידו הפתוחה והמלאה והרחבה, שזה מערכת מרעה. שמה השפע טמון. הדבורים הם המאביקות החשובות שלך. הן גם נותנות דבש, נכון, בסדר, תאכל דבש. כתוב לנו, תאכל עד שתקיימו. יעני, בסדר, נו, אתה רוצה דבש, תהיה לך קצת מתוק, בסדר. אבל תדע לך שהדברים יותר חשובות למשהו אחר, בשביל זבת חלב ודבש. בשביל האבקה. וחיות מרעה. כמו שהרב טאו כותב, אנחנו עם של חקלאים ואנשי מקנה. שני המקורות האלה, אחד, בפרקי אבות. זו דרכה של תורה, ככה כתוב, זו דרכה של תורה. פת במלח תאכל, מים במשורה תשתה, על הארץ תישן, וחיי צער תחיה. ואם אתה עושה כן, אשריך וטוב לך. מבינים, בעצם זה מדבר על הסתפקות במועט. אתה רוצה לחיות חיי עושר? תסתפק במועט. כתוב לנו, בכל עצב יהיה מותר. איפה שיש מותרות, יש יותר מדי דברים מיותרים לבן אדם, יותר מדי חפצים מיותרים, הוא נהיה חולה בשפעת חפצים, שם נהיה עצב. עוד עניין שמאוד חשוב לי להזכיר בהקשר הזה, ואנחנו ממש נרפרף עליו, זה עניין של טל מלאכות. טל מלאכות זה בעצם ל"ט אבות מלאכה, 39 מלאכות, שהרשימה שלהן מופיעה בתורה, סמוך לבניית המשכן, והמלאכות האלה הן בעצם המלאכות שכוללות את כל המלאכות האפשריות, מלאכות הכפיים האפשריות שאדם יכול לעשות. כל המלאכות החקלאיות, כל המלאכות של בניית בית, סתירת בית, כתיבה, הריגה, קליעת סלים, כל המלאכות האפשריות, לחם, מלאכות הפת, כל מלאכות הלחם, כל המלאכות שהבן אדם עושה. כשאלה רק אבות המלאכה, זאת אומרת, כל מלאכה כזאת מסתעפות עוד הרבה מאוד מלאכות. לא ניכנס לזה בדיוק. המלאכות האלה הן מלאכות שאסור לעשות אותן בשבת. כל יהודי יודע את זה, אני שומע מצוות. טל מלאכות, זה המלאכות שאסור לעשות בשבת. והנגזרת שלהם, מאיפה הם הגיעו? הם הגיעו ממלאכות מסורתיות עתיקות יומין. אז כשיהודי לא עושה נגזרת של מלאכה, למשל הוא לא קורא נייר טואלט, הוא לא גוזר במספריים, אז הוא לא עושה את זה, אבל הוא אומר בראש שלו, וזה כתוב, מופיע בכל ספר ילדים חרדי ממוצע או דתי ממוצע, כתוב לו שעכשיו הוא לא גוזר במספריים, כי זה מלאכת קוצר. זאת נגזרת של מלאכת קוצר. אז הוא אומר לעצמו, נכון, אני לא קוצר עכשיו בעצמי, אבל אני לפחות יודע שלמרות שאני לא זכיתי יהיה לי שדה ואני אקצור, אני לפחות לא גוזר במספריים כדי לזכור שיש מלאכה שקוראים לה מלאכת קוצר, והיא מלאכה חשובה. כן, או הוא לא עובר עם העגלה על הבוץ באמצע יום חורף. הוא לא עובר, למה הוא לא עובר? כי הוא אומר לעצמו, זה תולדה של מלאכת חורש, נכון שאני לא זכיתי לחרוש, כי לא זכיתי, אבל, או כל מיני דברים אחרים, עיבוד אורות, בורסקאי, מלאכות הבורסקאי.
אני לא עושה איזושהי פעולה, כי הפעולה הזאת זה קרצוף של האור, אז אני מזכיר לעצמי שזאת המלאכה הקדומה. כדי שלא נשכח את המלאכות האלה, בעצם מופיע במדרש שחז"ל כבר לפני 2000 שנה חזו מצב שבו האנושות תשכח את מלאכה שמקיימות את החיים. זאת אומרת, בימי חז"ל לפני 2000 שנה אי אפשר היה לחיות בלי חריש, קציר, בורסקאי וכן הלאה, כל המלאכות וכל הסלים. אבל ציפו שיהיה מצב כזה שהמלאכות האלה ישתכחו מהעולם. אחד הנושאים שלמדנו בקורס זה שימור מלאכות קדומות. הזכרתי את יונית קריסטל, את הדר קליידמן, הרבה נשים נפלאות שמסתובבות ומלמדות מלאכות קדומות שלא ישתכחו מהעולם. כיוון שחזו שיהיה מצב כזה שאנשים ישכחו את המלאכות הקדומות האלה, ואנשים לא ידעו איך מייצרים את הדברים בבסיס, מה שפרמקלצ'ר מנסה להחזיר אותנו אליהם, קידדו את הדברים האלה בתוך השבת. ולכן יוצא, ויש רבנים שאף פסקו ככה, שהמלאכות שאסור לעשות אותם בשבת, מצווה לעשות אותם בששת ימי המעשה. וזה אנחנו צריכים לחזור עוד. יש קבוצות עצומות של אנשים בכל הארץ שמתחילים לחזור למלאכות האלה, באמת במטרה לקיים את ההריגה והכליאה בששת ימי המעשה. וזה שוב מזכיר לנו את המהלך של השמיטה, ששת שנות המעשה ושמיטה. כן? מה שאנחנו לא עושים, מה שאנחנו כן עושים בששת שנות המעשה, אנחנו לא עושים בשנת שמיטה. מה שאנחנו לא עושים בששת ימי המעשה, כל המלאכות הקדומות, אנחנו אמורים להחיות אותם בששת ימי המעשה. ולהימנע מהם בשבת. זה דבר שעוד דורש בירור, זה מין חזון אישי שלי, שיתפתי אתכם. מעניין. הנקודה האחרונה, או אחת לפני האחרונה, זה עניין של מקומיות, ואין הרבה מה להגיד על זה, חוץ משפשוט זה עיקר העניין של היהדות. כל העניין של היהדות זה העניין של קדושת המקום. המקום שבו אתה חי, אסור לך לדבר עליו לשון הרע. ידעתם את זה? אסור להגיד, איכס, מגעיל, איזה חם פה בארץ, או כל מיני דברים כאלה שאנשים אומרים לפעמים. כי זה נחשב לשון הרע על המקום שאתה חי בו. ואסור לבן אדם ללכלך על המקום שהוא חי בו. וזה מה שנאמר בעצם למשה רבנו, ובעצם נאמר לנו, לבחינה הזאת בתוכנו. כבר לפני הרבה שנים, של נעליך מעל רגליך, כי המקום שעליו אתה עומד קדוש. זהו, בעצם זה כל הכלים שלמדנו כל הקורס. קצת הזכרנו כלים שקשורים לחברת אנוש, קהילה, אמרנו שמבחינתי קהילה זה לא איזה קהילת אקו-וילינג שאנשים שמקימים איזה כפר משלהם, אלא מי שהשכנים שלך במילא, זה הקהילה שלך. קצת הזכרנו חליפין, שושנה בוביל, זכינו לשמוע שיעור מאלף, אני חושבת איתה. קצת דיברנו על חלוקת שפע כאחד מהעקרונות של הפרמקלצ'ר, אבל שוב, שיתוף אישי. ההרגשה שלי אחרי שהשלמתי את הבנייה של משק צוף, וראיתי מערכת שפועלת מעצמה אחרי 7 שנים. מדהים, זה עבד. פתאום הבנתי שחסר פה עוד אלמנט אחד, עוד אנשים שהשתתפו איתי. הייתי מערכת כזאת, אבל מה זה שווה? אני צריכה DNA, אני צריכה עוד אנשים שעושים את זה. כשאנשים שאלו אותי, איך עזבת דבר כזה? עזבתי את זה כי זה היה אי ירוק בים. קבוצות חברות. והייתי צריכה אוטו כדי להגיע לכל אחד מהאיים האחרים הבודדים שהיו שם ברחבי הפרדס חנה, אבל לא היה לי את ה-DNA הזה, את הקהילה האמיתית של אנשים שעושים ביחד. האנשים האלה לא יכולים להיות אנשי פרמקלצ'ר. הם יכולים להיות כל מיני דברים אחרים. מה שהם עושים זה טוב. מה שאני עושה זה טוב. ביחד. וזה אנחנו נבדלנו מאחרים. יש לנו תנועה סגולה. יש לנו את היכולת לעבוד בסגל. סגולה מלשון סגל, לעבוד ביחד בשיתוף פעולה. יש לנו אהבת חברים מיוחדת. כל מי שבא מכל העולם רואה את זה. אנחנו מרגישים אחים בשנייה. הנה כבר עטרה ימצא את גלית בתור אימא. כאילו זהו. זה נכון, זה נכון. בשניות. זה נכון. אחוות, רגע, תני לסיים. אחוות אחים יוצאת מגדר הרגיל. אין דברים כאלה בעולם. רק דרך שיתוף פעולה אמיתי ואהבת אחים. ולכן, הכלל הכי גדול בתורה זה ואהבת לרעך כמוך. כל החגים שיש לנו, כל הטקסים שיש לנו, עסוקים בלקיים את זה. בפסח כל דכפין יתה ויאכול, מי שרעב יבוא ויאכל. בסוכות אושפזין, תביאו אורחים לסוכה. בכל חג וחג, לא ניכנס כרגע לכל החגים, אבל אפשר לעבור ולראות בפורים, כן? לאהוב את ארור המן ואהוב מרדכי באותה המידה עד אלא ידע. לאהוב את כולם בשווה. בחנוכה כל אחד הוא אור קטן וכולנו אור איתן. זה בדיוק העניין, כל החגים שלנו עסוקים בזה. שבת, אורחים, סעודות משותפות, משפחתיות, כל הדבר הזה נועד
לגרום לאהבת חברים. ועל זה הכל נבחן. וזה מה שצריך לעבוד עליו. אם אנחנו יותר מדי עסוקים בלבנות בבוץ ולשמור זרעים, ולחשוב שאנחנו ירוקים ונציל את העולם עם זה, אז אנחנו לא בכיוון. הכיוון האמיתי הוא כיוון של אהבת חברים, דיבוק חברים, כמו בר יוחאי, כן? זה העבודה שלנו, זה החג שלנו, ל"ג בעומר, לעשות מדורה גדולה, כי זאת מדורת האהבה לחברים. זה מהמם, זה פלא, זה האש בלב, כן? האש לחברים שלך. החיבור, האחוות חברים. זה כל מה שיש לנו אחד את השני. ואז, כשחס ושלום תבוא קטסטרופה, אם כבר ישבנו מספיק שבתות ביחד, ושמענו כמה שמיטות ביחד, אנחנו לא יקרה לנו שום דבר, אף אחד לא ייגע בנו. אנחנו עשינו את זה. קטסטרופה, אף אחד אנחנו לא נוגע ביחד. בנו. נכון, כי אנחנו מתלכדים. וכשאנחנו ביחד באהבה, אף אחד לא יכול לנו. בסופו של דבר, זאת תכלית התורה והיהדות. האהבה של כל העמים ביחד, התאחדות של כל העמים ביחד. אבל יש מעגלים לשלום, כמו מעגלים בשטיח הזה, כמו מעגלים של הפרמקלצ'ר, של התכנון פרמקלצ'ר. יש אזור 0, אזור 1, אזור 2. עד שלא עושים שלום, שלום בית, אחרי זה שלום עם השכנים הקרובים ברחוב שלי, אחרי זה עם הרחוב השני, אחרי זה עם השכונה הבאה, עם ההורים שלי, עם האחים שלי, עם הילדים שלי, אחר כך לעבור מעגלים. אנחנו עוד לא בכיתה ב', עוד לא למדנו, כולם מתגרשים, עוד לא למדנו אפילו בכלל איך לשמור שלום בית. אנחנו לא יודעים את האלף-בית של שלום. אבל הרבה יותר קל ללכת לעשות שלום שם, עם מישהו רחוק שאני לא מכירה. כי זה שלום מרתילאי ומופשט. אבל השלום מתחיל פה. אני רוצה להגיד לך שאני גם כן פעם אחת כמעט התגרשתי. ומשפט אחד החזיר אותי הביתה. והמשפט הזה היה זה, מה שווה כל השלום האקולוגי שאת עושה, אם לא תעשי שלום בבית שלך.